מבין כל המספרים, המספר 7 תופס מקום מרכזי ביהדות. האם במקרה? האם יש משמעות למספרים? האם הם אסופת נתוני כמויות, או שמה הם מייצגים משהו? מהו סוד המספר 7? שבעה קני המנורה. שבעה תווים בעולם המוזיקלי. שבע יבשות בעולם. שבעה פתחים בראשו של כל אחד מאיתנו ועוד. המספר 7, סוד הפרנסה והשלווה, עם הרב זמיר כהן. שלום וערב טוב. אנחנו נתבונן היום יחד בפלאי המספר 7 על פי הקבלה. מספר שתומן בתוכו, על פי תורת הסוד, את כל מה שנוגע להרחבת פרנסה, שלווה, ביטחון, שמחה, כל אלה תמונים במספר 7. נתבונן יחד, לפי דברי המקובלים, מה מסתתר במספר הזה, ואיך ייתכן שדווקא בו יש את כל הפלאות הללו. כידוע, תורת הסוד, תורת הקבלה, נקראת בשם תורת הסוד, מכיוון שהיא מגלה את הסוד, תורת הנסתר, את הפנימיות, את מה שמסתתר בפנים. אתה רואה רכב, מבחוץ רואים שלדה, אבל בפנימיות יש מנוע שמניע את הכל. כולנו מכירים את הדברים שנהוג לומר אותם בליל שבת בבית הכנסת, לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. מה פתאום השבת היא מקור הברכה? המספר 7, זו התשובה. אף על פי שבהיגיון, אם אתה לא עובד יום בשבוע ואחר כן עובד ביום הזה, הרי הוא אמור להתעשר יותר, זה שעובד. אבל על פי הקבלה לא רק שזה לא כך, אלא השבת היא מקור הברכה. זה דבר שצריך להבין אותו, איך זה ייתכן, איך זה עובד. ודאי שרבים שמו לב שביהדות המספר 7 הוא מספר פעיל מאוד, מצוי מאוד. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. הוא יכל לברוא את הבריאה בשנייה אחת, אבל ברא בשישה ימים, וביום השביעי שבת וינפש. זה דבר שצריך להבין אותו. מדוע זה כך? שש שנים תעבוד, ובשנה השביעית תשבות. שמיטה. שוב, שש ושבע. מתי מגיעה שנת היובל? לאחר שבע שמיטות. שבע כפול שבע, שנת החמישים יובל. ספירת העומר, שבע שבועות תספור לך. יום החמישים, מאז יציאת מצרים, קיבלנו את התורה. חג השבועות. פסח, שבעה ימים. סוכות, גם שבעה ימים. ימי חתן וכלה, שבעה. להבדיל אבלות, גם שבעה. ברכות של חתן וכלה, שבע ברכות. קנה המנורה בבית המקדש, שבעה. כמה פעמים הקיפו את יריחו עד שהחומה נפלה? שבעה ימים. בכל יום הקיפו עם ישראל את החומה פעם אחת, כששבעה כהנים נושאים שבעה שופרות, ביום השביעי הקיפו שבע פעמים, בהקפה השביעית החומה נפלה. זה מראה שיש משהו במספר הזה, יש משהו במספר 7. אלוקים מברך את אברהם אבינו, כשסופרים את הברכות, שבע לשונות של ברכה. אברהם מברך את יצחק, שבע לשונות של ברכה. יצחק מברך את יעקב, אפילו שהברכות משתנות, אבל הלשונות תמיד סביב המספר הזה, המספר 7. מחלפות הראש של שמשון, שנתנו לו את הכוח הגדול שלו, היו שבע מחלפות. וכן הלאה, כשבודקים ביהדות, מוצאים הרבה הרבה שביעיות. מעניין לראות שאפילו בעולם הטבעי, אפילו בעולם שלנו, גם המספר 7 מצוי הרבה. יש דברים שהם בין החומר לבין הרוח. כמה תווים יש בסולם המוזיקלי? שבעה תווים. זה דבר רוחני, אמנם לא ברמה של תורה, של מצוות,
אבל זה דבר רוחני. כל נושא המוזיקה. כתוב אצל אלישע הנביא, כשלא יכל להתנבא, ויהי כנגן המנגן, ותהי עליו רוח אלוקים. ברגע שיש נגינה, יש שמחה, האדם יכול להגיע להתרוממות הרוח, להשראה רוחנית גבוהה. המקובלים אומרים שהיכל השירה קרוב מאוד להיכל רוח הקודש. דבר גבוה. כמה יבשות יש בעולם? שבעה. רקיעים? שבעה. אם ניקח את הגוף שלנו, הגוף שלנו, שלמעשה הוא מקביל לעולמות העליונים רוחניים, הצורה, המבנה כך על פי הקבלה, כמה חלקים יש בגוף שלנו? גם שבעה חלקים. אם ניקח את הראש, זה חלק אחד. הגוף והזרועות, עוד שלושה חלקים. שני הרגליים ומקום חותם ברית קודש, עוד שלושה חלקים, יחד שבעה. שלושה, שלושה ואחד. כמה חלונות יש לנו בראש? יש חלונות ראייה, חלונות שמיעה, חלונות של הערכה, חלונות של אכילה. כמה חלונות? גם שבעה. שתי החלונות של האוזניים, עיניים, זה ארבע יחד, נחיריים, עוד שניים יחד, שש, עם הפה הגענו לשבע. וכשמחלקים, אם ניקח את הדבר בצורה של חלוקה אנכית מלמעלה למטה, נגלה שבעצם יש לנו את השלוש מכאן ושלוש מכאן, כן, אוזן, עיניים, אוזן, עין ונחיר מכאן, וכן מהצד השני, כשהפה הוא במרכז. דבר שמזכיר את ציור המנורה. במנורה יש לנו שלושה מכאן, שלושה מכאן, והאחד באמצעי. אפשר לראות כאן את הציור של המנורה בבית המקדש, אז רואים שהלהבה, השלהבת האמצעית, הייתה זקופה, והלהבות משני הצדדים היו בעצם נוטים לכיוון הקנה המרכזי. השלהבת הייתה נוטה, הפתילה הייתה לכיוון הזה. כך מימין, כך משמאל, והלהבה האמצעית במרכז. זה דבר שוודאי דורש הבנה מה בעצם מסתתר כאן. הפסוק הראשון בתורה, כמה מילים יש בו? בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. שבעה מילים. שלושת המילים הראשונות, בראשית ברא אלוקים, זה עוסק בחלק, הנושא של החלק הזה, מהו? הנושא אלוקים. בראשית ברא אלוקים. החלק השני, את השמיים ואת הארץ. הבריאה, זה הבורא וזו הבריאה. במרכז המילה את, בראשית ברא אלוקים, את, זוהי המילה האמצעית, השמיים ואת הארץ. המילה את, א' עד ת'. א' על פי הקבלה מסמל את האחדות האלוקית, האחד, שזה בורא עולם. ת' זוהי האות האחרונה, הכי למטה. מה שמחבר ומקשר בין העולמות העליונים הרוחניים לבין העולם הזה, רואים שזה בעצם הקנה האמצעי, המילה האמצעית. את כל זה צריך להבין מה פשר השלוש מכאן, שלוש מכאן, יחד שישה, באמצע הדבר השביעי, שעליו נאמר לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. דווקא היום השביעי, מה המיוחד בו? באמת אומרים חכמי הקבלה, שהמבנה של השבת לעומת ששת ימי המעשה, מבחינת האור שמגיע מהשבת לימים שלפני ולימים שלאחרי, זה לא כמו שמקובל לראות את ששת הימים ואחר כך שבת, אלא השבת נמצאת במרכז, היא מאירה את הימים שלפניה רביעי, חמישי, שישי, ואת הימים שאחריה ראשון, שני, שלישי. אבל צריך להבין מה פשר הדבר. מה בעצם תמון במספר שבע? המהר"ל מפראג, שהיה מגדולי המקובלים, כותב יסוד גדול בקבלה. לכל מספר יש משמעות. האותיות של לשון הקודש הן הרבה יותר חזקות ממספרים, כי לכל אות יש את שלושת האנרגיות, אם נקרא לזה בשפה של היום, בלשון המקובלים, שפע רוחני שזורם באות בשלושת המסלולים, צורת כתיבת האות, אופן הגיית האות, האמירה א', ב', והגימטריה של האות. לאותיות יש הרבה יותר כוח, הרבה יותר עוצמה, באותיות נברא העולם. אבל גם למספרים יש משמעות, כל אות מסמלת ומבטאת משהו. המספר 6 מבטא את החומר. למה? ניקח כל דבר חומרי, הרי החומר הוא מוגבל. הרוחניות היא בלתי מוגבלת. היא לא נעצרת במקום מסוים. הרוחני הוא בלתי מוגבל, אין לו גבולות. אבל החומר מוגבל.
ניקח כל עצם שיזדמן לידיים שלנו. זה יכול להיות כוס, יכול להיות כיסא, יכול להיות החדר שאנחנו נמצאים בו. תמיד נגלה שלחומר יש שישה צדדים. מזרח, מערב, צפון, דרום, או במילים אחרות, קדימה, אחורה, ימין ושמאל, מעלה ומטה. אלה ששת הצדדים שנפגשים בחומר. החומר מוגבל בששת הצדדים האלה. לכן המספר 6 מסמל את החומר. על פי הקבלה, אם אמרנו חומר, אמרנו 6. אמרנו 6, אמרנו חומר. לעומת זאת, 7 הוא גבוה יותר. הוא מבטא ומסמל את הרוחניות שבתוך החומר. כמו שהאדם, גוף האדם הוא חומרי. אבל זה לבוש. האני האמיתי שלנו זה האדם הרוחני הפנימי שהוא מחיה את הגוף. נמצא שהגוף שייך למספר 6, והנשמה שהיא גבוהה יותר, היא מחיה את הגוף, היא שייכת למספר 7. כך כל רוחניות שיש בתוך החומר, זה שייך למספר 7. הרוחניות שמקיימת, שמחיה, והרי אין דבר חומרי שאין בו רוחניות. אפילו בדומם, המקובלים אומרים שיש נפש לדומם. מה שהיום המדע גילה שהדומם רוכש וגועש פעילות, כל האלקטרונים וכו', אלה דברים שמראים שגם בדומם יש רוחניות. לכן אנחנו מוצאים את המספר 7 בהרבה מקומות. זה דבר שמסביר לנו, ראשית, מדוע אלוקים ברא את העולם בשישה ימים, הרי יכל לעשות את זה בשנייה אחת, אבל מכיוון שהחומר שייך ל6, והוא ברא את עולם החומר באותם ימים, לכן ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. וביום השביעי, שבת וינפש. יש ממד של רוחני כפול רוחני. 7 כפול 7. זה כבר מבטא את האין סוף. למשל, שנת היובל, או יום מתן תורה, שזה לאחר 7 שבועות תספור לך. זה מבטא את האין סוף. כמו שכשכתוב בתורה, ועבדו לעולם, אומרים חז"ל, מה זה לעולם? לעולמו של יובל. בשנת היובל גם הוא יוצא. למה? אבל כתוב לעולם. כי 50 זה האין סוף. אלה 50 שערי בינה, אלה 50 שערים של העומק, 50 הרבדים הגבוהים. זה שייך לשלמות שהיא מבטאת את האין סוף, זה 7 כפול 7. לכן באמת, יש תופעה מאוד מעניינת בסוד האותיות, בדילוגי האותיות שבתורה. ידוע שחכמי הקבלה עוד לפני דורות רבים כתבו שמלבד הטקסט הפשוט של המילים של התורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ וכו', יש רבדים נסתרים. יש לתורה פרדס, פשט, רמז, דרש וסוד. לכל אחד מארבעת הרבדים האלה יש 70 פנים, 70 צדדים. תאיר מזווית שונה, תקבל משמעות חדשה. ולכל פן יש עוד רבדים שמתחלקים ל-60 ריבו, וזה לעוד חלקים, עד אין קץ. כמו שפעם ראו גוף. הגוף הזה מורכב מאיברים. האיברים מורכבים מחלקים, והחלקים מתת חלקים. גילו כעת שה-DNA, הקוד הגנטי, מכיל בתוכו את כל הגוף. כך נפלאות התורה מכילים בתוכם את כל הרבדים, ואת העומק לפנים עומק עד אין קץ. הרב אייסמנדל, שחי בדור שלפנינו, כותב דבר מאוד מעניין. הרי היום, באמצעות מחשב, חוקרים ומגלים את צופן דילוגי האותיות שבתורה. יש הרצאה שלמה שעוסקת בעניין הזה, כשמתברר כל דבר שמתרחש בהיסטוריה, כל אדם, כל מאורע, הכל מוצפן בתורה. כמו המילים למשל, מוות על קולומביה, בדילוג של 1822 אותיות, במה שנוגע לאילן רמון. באותה טבלה, שאילן רמון מוצפן, בדילוג של 11 אותיות, שמו נמצא שם, באותה טבלה, טבלה רחבה וגדולה, בדילוג של 1822 אותיות, אתה מגיע למילים מהמם לוו, מהוו לטף, מוות, אתה ממשיך עוד 1822 אותיות, על, כך לעין ומעין ללמד, וכן קולומביה. כשהמחשב התבקש לסרוק על ידי איגור פיסצקי, זה אדם שגם הוא חוקר בצורה יסודית את נושא הצפנים, התבקש לסרוק את פסוקי התורה ולחפש היכן מופיע אילן רמון בדילוג אותיות שווה. נמצאו כמה מקומות כאלה. הטבלה שלפנינו זוהי הטבלה הראשונה. אנחנו רואים למטה, בשורה השלישית מלמטה, את אילן רמון מופיע בדילוג של 11 אותיות מהסוף להתחלה. א',
אחרי 11 אותיות י', אחר כך למד, נון סופית וכן הלאה, אילן רמון. שמו נמצא מוצפן בפסוק שמדבר על אברהם אבינו בראשית, פרק כ"ד, פסוק א', ואברהם זקן, אנחנו רואים את המם סופית של אברהם, זקן, הנון סופית, בא בימים, והשם י' כ' ו' כ', ברך את אברהם בכל וכו'. כשהמחשב התבקש לסרוק ולחפש את המילה קולומביה, אנחנו רואים כאן באותה טבלה את המילה קולומביה למעלה, כשלמרבה הפלא התברר שהמילים הצמודות לקולומביה, וכאן מדובר בדילוג של 1822 אותיות, כפי שרואים בראש הטבלה מצד ימין, 1822 אותיות זה הדילוג של המילה קולומביה, כמובן שהאדם לא יכול להגיע לזה ללא מחשב, המחשב סורק ובשניות מגלה, התברר שהמילים שקודמות לקולומביה, גם בדילוג של 1822, מוות על, מה שנותן את הרצף, מוות על קולומביה. אילן רמון קשור לפרשה, הוא נמצא גם בסוף הטבלה, בסוף המילים, מוות על קולומביה. אפשר לראות שליוד של קולומביה מופיע רמון בדילוג אותיות עוד מינימלי יותר, בדילוג מזערי ממש, המילה רמון. זה דבר שלדעת פרופסור אליה ריפס מהמחלקה למתמטיקה באוניברסיטה העברית בירושלים, לא ייתכן שדבר כזה יהיה במקרה, בפרט שהתורה רוויה באין ספור ממצאים כאלה. כל דבר שמתרחש, אתה מחפש, מוצא אותו בתורה, מגלה, הוא כותב מבחינה הסתברותית סטטיסטית, שאין אך ורע בכל הספרות האנושית לנתונים האלה שנמצאים בתורה, לעוצמה. מתוך כך מגיעים אנשי מחקר רבים למסקנה שהמסמך הזה הוא על אנושי. לא ייתכן שספר התורה נכתב על ידי אדם, כי אדם לא יכול להגיע למצב שגם הוא יצפה את כל העתיד וגם יצפין את הכל. כמו שיש מי שמכיר את המשחקים האלה של התפזורת, מקבל טבלה כזו, הכל נראה תפזורת של אותיות. אבל לפתע אתה מגלה שכל פירות והירקות נמצאים שם. באלכסון מלמעלה למטה, ימין, שמאל, אתה רואה פה מלפפון, עגבנייה, אבטיח, לכן כל הפירות והירקות. ברור לך שמישהו שתל את זה שם. לא ייתכן שבמקרה תפזורת של אותיות תגיע לתוצאות כאלה. ותפזורת של אותיות זו משבצת קטנה. כאן מדובר על כל התורה, כשכל העתיד, כל התגליות שמתגלות, כל התורה שבעל פה, אין פרט שלא מוצפן בפנים. אלה דברים שניתנים להוכחה. יש תקליטור שניתן לראות שם את ההרצאה המלאה בנושא הזה של הצופן. אנחנו רואים כאן שאני מסתכל בצורה אנכית, פירוש הדבר שאני עובר מאות כאן למעשה זה אות ה, מאות שמות בדיוק מתחתיה בשורה הבאה, תף. עכשיו, מכיוון שאורך השורה הוא 36 אותיות, ואחרי שאנחנו סופרים בתורה 36 אותיות, זה בדיוק מביא אותנו לתף שעומדת מתחתיה. עוד פעם 36 אותיות מגיעים לאלף וכן הלאה. כלומר, כשאנחנו הולכים בצורה אנכית, זה נקרא בדילוג שווה, וכמה דילוג שווה? בדיוק מאורך השורה, במקרה הזה 36 אותיות. כלומר, בדילוג שווה של 36 אותיות, אנחנו כאן מבחינים במילה התאומים. עכשיו צריכים להגיד דבר מאוד חשוב. שהמילים, אם הם לא מאוד ארוכים, זאת אומרת, כוונה היא עד שמונה אותיות, כל מילים וביטויים בעצם אמורים להופיע בכל טקסט, בכל עיתון וכן הלאה, וחשוב מאוד להבין את זה. אם לא להבין את זה, בכלל לא יהיה מובן על מה כל הסיר הזה בכלל מדבר. לכן אני חוזר, זה תלוי באורך המילה. מילים של 4-5 אותיות אפשר למצוא בדילוג שווה הרבה אלפי פעמים. למעשה אפשר למצוא אותו בכל דף. עכשיו, אם יש לנו ביטוי של 5-6 אותיות, זה מאות פעמים. 6-7 אותיות, 10 פעמים, 7-8 אותיות. זה אמור להיות פעמים בודדות. מילים שיש יותר ארוכים מ-8 אותיות, אז כבר הסיכוי שופעה שלהם נמוך, ואז עם כל יחידת האורך זה בערך נופל בסדר גודל. זאת אומרת, שכרגע שאני מורה מילה התאומים, כשיש בשבע אותיות באורך, סימן מעצם זה אין כל סיבה להתפעל. כיוצא בזה דבר אפשר למצוא בכל ספר
וספר. היא בגלה עיקרון אמפירי שאומר, וזה חשוב מאוד להבין אותו, שקודם כל צריכים לרכז צומת לב איפה שמופיע הדילוג הכי קטן או המינימלי. למעשה, תכף נראה לזה, אנחנו מדברים דובר דילוגים גם בדילוג חיובי, גם בדילוג שלי, זה לא משנה. עכשיו, קודם כל נסתכל על הדילוג הכי קטן. אחר כך שני, שלישי וכן הלאה. למשל, כאן המילה התואמים, ההופעה שלה בדילוג 36, זה הדילוג הכי קטן בכל התורה. אבל מה? עדיין אין שום סיבה להתפלא, כי בדיוק אותו דבר אפשר למצוא בכל ספר. עכשיו, אני ממשיך. עכשיו רואים כאן אות מן באדום. אם אני אראה שתי שורות וחוזר אות אחד אחורה, זה ג' ממם עד ג' זה פעמיים 36, זה יהיה 72 פחות אחד, 71 אותיות. כנ"ל, מג' עד ד' 71 אותיות, מד' עד ל' 71 אותיות, מל' עד י' 71 אותיות. כלומר, בכלל, כל הופעה בקו שווה, בקו ישר, נותן לנו דילוגים שווים, בגלל שבכל שורה זה נספר כבוש אותיות, לכן כל הליכה בקו שווה תן לנו דילוג שווה. במקרה הזה 71 אותיות. וזה מילה מגדלי. עכשיו, מילה מגדלי, כן, בדילוג 71 אותיות, כן, היא עוד פעם, זו מילה קצרה של חמש אותיות, ועצם ההופעה שלה גם כן אין שום סיבה להתפעלות. כייצאים, זה דבר ראשון למצוא בכל מקום. אבל זה המינימום השני, לא הכי קטן, השני בגודלו בספר במדבר. עכשיו כאן כבר יש מקום לציין את הסמיכות של הופעה המגדלי למילה התאומים. בכל שההופעה של כל אחד בנפרד, כן, זה דבר צפוי וקורה בכל מקום, אין שום סיבה הגיונית שמילה מגדלי בדילוג השני המינימלי שלה יופיע על יד מילת התאומים, שהוא דילוג המינימלי בכל התורה. וכאן זה כבר מתחיל להיות דבר שכיוצא בזה אנחנו לא רואים בספרים אחרים. כלומר, אז אנחנו מדברים על אחד התופעות, זה הריכוז של המילים שיש להם קשר משמעותי, שהם נוטים להופיע בדילוגים המינימליים שלהם, אחד קרוב לשני. אני ממשיך. אתם רואים כאן עוד מם. ממם עד תת, כמה יש לנו? בואו נראה, יורדים אחד למטה, זה 36, 3 אחורה 33, זה אחורה 33 אותיות, עוד פעם 33 ו, עוד פעם 33 אחורה זה סמך. זה יצא מילה מטוס, בדילוג של 33 אותיות אחורה. גם מילה מטוס זה ההופעה, הדילוג המינימלי השני בספר במדבר. ובדיוק אותם הערות שעשינו קודם לגבי מילה מגדלי תופסים גם במקרה הזה. כלומר, עצם הופעה של מילה מטוס בדילוגים שווים זה לא דבר שנוצרית וזה אמור להופיע בכל מקום, אבל עוד פעם אין שום סיבה הגיונית שהמינימום המינימום השני במקרה הזה הופיע על יד הדברים הקודמים. זה הנקודה שאנחנו צריכים לצורת לב. גם כן רואים כאן מילה היפיל בדילוג 39, מטוס, היפיל, מגדלי התאומים פעמיים. פעמיים זה בעצם מילה מהפסוק, כן, שמדבר כאן הטקסט עצמו. זה פסוק, כן, וירם משה את ידו, ויח את הסלע, במתאו פעמיים. אז כאן, זאת אומרת, התופעה שאנחנו מדברים עליה זה הריכוז של דברים האלה ביחד. נשאלת השאלה, באיזה מידה זה צפוי או לא צפוי? הרי אני עשיתי ניסוי בכיוון הזה, שלקחתי אוכלוסייה של טקסטים לביקורת, שכללה 10,000 טקסטים. אז, בכל הטקסטים האלה, עכשיו, אני לקחתי שלוש מילים, שאלה הן בעצם מילות מפתח בשביל זה, זה מטוס ומגדלי התאומים. למה דווקא מילים האלה? עכשיו, בגלל שזה המילים הכי יסודיות שמתארות את הסיפור הזה. איך שלא לספר את זה, אי אפשר, כן, להסתדר בלי מילים האלה, מטוס
מגדלי התאומים. לא יודעים כל מיני פיל אפשר להגיד מוטטו, או קרסו, או נפלו, כל מיני מילים אחרות. אבל אי אפשר לספר את זה בלי מילה מטוס, בלי מגדלי התאומים. עכשיו, כמו שאני אמרתי, בכל אחד מן הספרים האלה אנחנו מצפים להופעה של המילים האלה כי אין סיבה שלא יופיעו בפרס סטטיסטית. אחר כך אנחנו מודדים כמה קרוב או רחוק המילים האלה מופיעות זה על יד זה וכמה זה מינימלי או לא מינימלי. ויש דרך מסוימת לקבל ניקוד. אם זה קרוב זה קבל יותר ניקוד, אם זה מפוזר מקבל פחות ניקוד, אם זה מינימלי מקבל יותר ניקוד, אם זה רחוק מינימלי אז זה מקבל פחות ניקוד. והתברר שלעומת כל האוכלוסייה הזאת של ספרים לביקורת, הספר במדבר האמיתי הוא קיבל יותר ניקוד מאשר כל הספרים האחרים. זאת אומרת שהריכוז הזה של אם לקחת רק שלושה מילים האלה בלבד, זה לפחות אחד מול 10,000. זה מראה שיש לנו תופעה כשהיא רחוקה מאוד מלהיות אקראית. את הדבר הזאת נמצאה באותו יום, כמה שעות אחרי שזה קרה. עכשיו, ולמעשה כמה אנשים אחרים באופן בלתי תלוי הגיעו לאותה תופעה. זאת אומרת, התקשרו להדיר לפחות שלושה אנשים אחרים שאני יודע, כן? למה? כי בדיוק הם חשבו על אותם הביטויים, מגדלי התאומים, מה עוד אפשר לחשוב במקרה הזה? ואז הם גילו שזה מופיע אחד ליד השני, וכל הסיפור הזה. זאת אומרת, זה רק מראה המימד של אובייקטיביות של זה, ודבר אחד, ודבר שני, שהריכוז הזה הוא תופעה נדירה לפחות בקנה מידה של 1 ל-10,000, כאשר אני לא, כבר אני התעלמתי מכל דבר מסביב, כן? ממלא פעמיים, כן? מפיל וכן הלאה, יש הרבה דברים נוספים, כן? לקחתי רק את הדברים הבודדים המרכזיים ביותר, וזה כבר נותן לנו האי סבירות מאוד גבוהה. מה שנוגע לענייננו, כשבוחנים את פסוקי התורה וסופרים מהאות תף של המילה בראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, מהאות תף אתה מדלג 49 אותיות, מסמן את האות החמישית, כן, תף כאן, סופר 49 אותיות, מסמן את האות החמישים, שוב 49 אותיות רווח, מסמן את האות החמישים, אתה מגיע לבב, שוב 49 אותיות רווח, מסמן את האות החמישים, מגיע לרש. שוב, היי, המילה תורה. תאמר, טוב, קורה. אבל הפלא הגדול, שגם בחומש שמות, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, מהתף, אתה סופר באותה צורה, מגיע למילה תורה. כל אות חמישים, המילה תורה. וכן, בחומשים האחרונים, תכף נראה שזה יוצר צורה מדהימה של מנורה, בראשית, כל אות חמישים, תורה. שמות, כל אות חמישים, תורה. ויקרא, נעזוב לרגע, תכף נחזור, זה הקנה האמצעי. במדבר ודברים, שוב, כל אות חמישים אתה מגיע למילה תורה, אבל כאן למרבה הפלא זה הפוך, מהסוף להתחלה. בהתחלה ה', רש, ו', ת'. כך במדבר ודברים. תאמר, אולי זה עדיין מקרה, אבל הפלא הוא שבסוף כל חומש, התופעה חוזרת על עצמה. בסוף בראשית, כל אות חמישים יוצרת את המילה תורה בסדר נכון. תף, וו, רש, ה. כך בסוף שמות. ואילו בסוף במדבר ודברים, המילה תורה כתובה באותיות הפוכות, מהסוף להתחלה, כך בתחילת החומש וכך בסוף החומש. תורה, תורה. הקנה האמצעי, ספר ויקרא, אין בו את הממצא הזה של המילה תורה, אבל כשסופרים מהאות י' של המילה ויקרא אל משה, סופרים 7 אותיות, אתה מגלה את שם הוויה, י', אחר כך ה', ו' וה'. זאת אומרת שאם תצייר את 5 החומשים על פי הממצאים האלה, בצורה של מנורה, מנורה שתמון בסוד השבע והכפולות של השבע, אתה מגלה דבר מעניין. יש לך את חומש בראשית, שהקנה מתפצל לשני קנים, התחלה וסוף, תורה, תורה, כך בשמות, ואילו כשזה עובר לצד השני, לסוף, שם זה מהסוף להתחלה, גם בתחילת החומש וגם בסופו. כמו שמי שמכיר את הציור של המנצח בצורת המנורה, שאגב, הרבה סגולות יש בקריאה הזו של המנצח בנגינות מזמור שיר בצורת המנורה,
יש הרצאה שלמה גם שעוסקת בעניין הזה של הסודות שנמצאים שם, ולמנצח בצורת המנורה, זה דבר מדהים. שם גם רואים שכשעוברים לצד השני של המנורה, אז זה הפוך, מהסוף להתחלה. נמצא שיש משהו בשבע, יש משהו בכפולות של השבע. כך גם המילה אלוקים מופיעה בפרשת הבריאה 35 פעם. שבע כפול חמש. בראשית ברא אלוקים, זה הבורא, את השמיים ואת הארץ. המילה שמיים והמילה ארץ מופיעה בפרשת הבריאה גם בכפולות של שבע. המילה שמיים בדיוק 21 פעמים, שבע כפול שלוש, והמילה הארץ גם שבע כפול שלוש פעמים, שזה 21. זאת אומרת, רואים מבנה, רואים תוכנית. והשאלה הגדולה שוב, מה המיוחד בשבע הזה? אז הסברנו שעל פי הקבלה, המספר 6 מבטא את החומר, לכן אלוקים ברא את הבריאה החומרית בשישה ימים, וביום השביעי שבת וינפש. על פי זה מסביר המהר"ל מה פירוש שהשבת היא מקור הברכה. איך השבת הופכת להיות מקור הברכה? הרי על פי ההיגיון זה צריך להיות הפוך. הרי כשעם ישראל התחילו לשמור שבת, כל האנושות הייתה עובדת 7 ימים בשבוע. היו עובדים 7 ימים בשבוע. הרומאים כינו אותנו העם הבטלן, זה היה הכינוי שלנו. כי איך ייתכן שהאדם שביעית מהחיים שלו לא עובד? אחר כך הבינו שאם אתה רוצה אפילו פריון עבודה, אז אתה צריך לתת מנוחה לעובד יום בשבוע, תקבל אחר כך תוצאות הרבה יותר טובות. הוא נשחק, 7 ימי עבודה בשבוע האדם נשחק. תן לו יום לנוח, יחזור אחר כך עם מרץ, זו גם שמחת חיים, זה איכות חיים, זה רמה אחרת. אבל אז כשעם ישראל התחיל עם שמירת השבת, קראו לנו העם הבטלן. שורף שביעית מהחיים שלו. ובכן, אומר המהר"ל כך, כשהאדם עובד 6 ימים בשבוע, מה הוא עושה כאן בעצם? כשהאדם עובד 6 ימים בשבוע, הוא יוצר חומר. כמו שקוראים לזה, אני עושה כסף. הוא מייצר חומר. כשבגוף אין נשמה, מה קורה לגוף? מתפורר. לא פעם אני פוגש אנשים ששואלים אותי לאחר הרצאות, אומר, תראה, אני עובד בשבת, לא בגלל שאני רוצה, אבל מה לעשות, דחוק לכסף, צריך לעבוד, משלמים יותר, אני עובד בשבת. אבל אומר, יש לי חבר בעבודה שהוא לא עובד בשבת, תלוש המשכורת שלו פחות משלי, כי הוא לא עובד בשבת, אבל בפועל לי אין ברכה בכסף. פתאום המנוע של הרכב הולך, פתאום טיפול שיניים, פתאום, והוא גומר את החודש יפה, אני תמיד במינוסים. אני אומר לו, שמת לב למילים שאמרת? אין לי ברכה בכסף? משתמשים הרבה במילים האלה, אין לי ברכה בכסף. תבדוק, לקראת שבת לכו ונלכה, תעיין בסידור. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. מה פירוש הדבר? זה נגד ההיגיון. אם אני עובד בשבת, אני אמור להרוויח יותר. אומר המהר"ל, זה לא כך. גוף בלי נשמה מתפורר. גוף שייך לחומר. כסף שייך לחומר. אתה עושה כסף 6 ימים, אתה רוצה נשמה בפנים שתחיה את הגוף הזה? אתה רוצה נשמה שתחיה את הכסף הזה? קח לך את השבת. בשבת זה לא אומר רק לא ללכת לעבוד, אלא שבת היא מלכות שבת. זה דבר שכשאדם מתבונן בו, במבט ראשוני שטחי, הוא לא מבין איך זה ייתכן. אבל כשהוא מעמיק חקר, מסתכל בדברים, קולט, ואפשר לראות את המציאות. מי שזוכר, העיתונות דיווחה שיחסית לקניונים בישראל שפותחים בשבת, הקניון של המיליונר החרדי לב לבייב דיווח דווקא על רווחים יותר מהם, אף על פי שהקניון שלו סגור בשבת. והם אומרים שעיקר ההכנסות מהתנועה שיש בשבת. אם עיקר ההכנסות מהתנועה שיש בשבת, איך ייתכן שהקניון שסוגר בשבת רווחי יותר מהקניונים שפתוחים בשבת? אבל זה ההסבר. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. זה השורש. זה שייך למספר 7. מי שיעבוד 7 ימים, יהיה לו יותר סיכוי להרוויח. 7 ימים. כמובן ש7 ימים בשבוע. 6 או 7? 7. נראה יותר הגיוני. אני חושבת ש7 ימים. אדם שעובד 7 ימים בשבוע.
שבעה ימים בשבוע. מוזר, מאוד מוזר. לא נראה לי כל כך הגיוני, אני לא יודעת. וואי, נראה לי זה רק נהיה שמיים. אבל על פי היסוד הזה שאומר אותו המהר"ל, מובן מה פשר הדבר. לכן כשאלוקים ציווה את עם ישראל על השבת, מתי הוא ציווה אותם על השבת? לא במעמד הר סיני, זה כתוב גם שם, בעשרת הדיברות. אבל חוץ מעשרת הדיברות, עוד לפני כן, עם ישראל הצטווה על השבת, בדרך שהיו מיציאת מצרים ועד מתן תורה, שם באמצע הדרך, כשהגיעו למראה, וביקשו לשתות מים, ולא היה מים לשתות, כי המים היו מרים, מצאו איזה באר עם מים, אבל המים היו מרים, אי אפשר לטעום אותם. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, קח עץ, עץ מר, תשליך אותו אל תוך המים, והם ימתקו. כך עשה משה, ואז יכלו לשתות. אומרת התורה, שם שם לו חוק ומשפט, ושם ניסהו. שם עם ישראל קיבלו את מצוות השבת. מדוע דווקא שם? למה הדברים כרוכים וקשורים זה בזה? מכיוון שאלוקים ידע, כשהוא אומר לעם שלם, אל תעבדו בשבת, נגד המוסכמה האנושית של כל העולם, אז האדם שואל את עצמו רק רגע, אם אני אעבוד, פחות הכנסה, איך אני אסתדר? אומר לו אלוקים, שים לב, שאף על פי שההיגיון היה אומר, שאם יש לך מים מרים ואתה רוצה להמתיק אותם, מה צריך לעשות? אם יש קפה מר, רוצים להמתיק אותו, שים סוכר, יש לך תה, אתה יכול לשים דבש. אבל לקחת דבר מר, לתת אותו למים המרים, והם יהפכו להיות מתוקים, אדרבה, זה יהיה יותר מר. אומר אלוקים לעם ישראל, ראיתם בעיניכם שמים מרים הופכים להיות מתוקים על ידי עץ מר. אני אומר לכם שהשבת היא מקור הברכה. אני בראתי את הבריאה, ואני מגלה לכם כאן סוד, שהשבע הוא למעשה המנוע הפנימי, הוא הרוחניות שמחיה את החומר. לכן יש כל כך הרבה שביעיות ביהדות, מכיוון שהדבר השביעי הוא הממד הרוחני. הממד הרוחני הפנימי שמחיה ומקיים. אלא מה? יכול לבוא האדם ולומר, בסדר, הגיונית אני מבין, אני גם מאמין לתורת הקבלה, ויודע שזה כך, אבל מה אתה מתכוון? שבת? הרי זה כבד. יש הרבה שטוענים, היום אני קצת שומר שבת, וקצת לא. מקדש, מדליק טלוויזיה, הולך לבית הכנסת בבוקר, אחר כך נוסע לבקר את חמתי, במקרה הטוב, והשבת כבדה עליי. אם אני אשמור שבת עם כל ההלכות, כמו הדתיים האלה, אז בכלל אני אתמוטט. איך אפשר? בהיגיון זה נשמע טוב. אבל בואו נשאל מצד שני דבר, יש כאן תופעה מוזרה. אותו אדם ששומר שבת כהלכתה, דווקא הוא לא אומר שהשבת כבדה עליו. מדברים איתו, הוא אומר, תן לי מיליון דולר, לא מחליף את השבת. מעין עולם הבא. מגדירים כך, אנשים שומרים שבת כראוי, מגדירים את השבת מעין עולם הבא. איך זה מסתדר? זה אומר, אני מעט שומר, מעט לא שומר, שבת כבדה עליי. זה אומר, אני שומר את כל המלאכות של שבת. במשנה, בפרק שביעי, במסכת שבת, יש 39 מלאכות שאסורות בשבת. חורש, זורע, קוצר, מאמר, דש, זורע, מבשל, מבעיר, כותב, מוחק, תולש, אדם שתולש שערה מהגוף או קוצה ציפורניים, זה שייך למלאכת תולש, ששייך לגוזז. יש אב מלאכה ויש תולדות. האבות נקראות אבות, כי לכל אבא יש ילדים. אלה אבות מלאכה. האב מלאכה זה גוזז, אדם שגוזז את הצמר וכו'. אם הוא גוזז ציפורן, אז זה שייך לשם. אם הוא תולש שערה, זה שייך לגוזז, כי זה שייך לחי. אם הוא תולש מהצומח, זה שייך למלאכת קוצר. כל דבר יש לו את הסניפים ואת הסעיפים שלו. אדם שמשקה בשבת, זו תולדה של מלאכת זורע. כי זורע זה הצמחה, אדם שמשקה הוא מצמיח. בונה, סותר, תופר, הורג, סורג. כל המלאכות האלה נמצאות שם בשבת. כביסה בשבת. וכביסה זה לא רק אם האדם מפעיל מכונה. קטם על בגד. והוא לקח ממחתה, לחה או מגוון וכדומה, וניקה את הקטם הזה. זה מכבס בשבת. או אם יש שמנונית על הבגד, לקח מעט מלח או טל כבסם כדי שיספגו, גם זה מכבס. מקליט, מנקים בה את השולחן. אם הולכים וסוחטים אותה אחר כך בכיור, זה גם מכבס. לא הרבה מודעים לפרטים האלה. אז אדם אומר, רגע, מה, עד כדי כך? אבל הנה, זה שעושה את הכל, הוא אומר שהשבת עבורו מעין עולם הבא. מה ההיגיון? צריך להבין, מי צודק כאן? זה טוען טענה צודקת, הגיונית, שאם מעט הוא שומר כבד עליו, ישמור את הכל, יתמוטט.
והשני צועק לעומתו, אני מעין עולם הבא, לא מוכן להחליף. זה התענוג הכי גדול. איך הדברים מסתדרים? משל, למה הדבר דומה? נתאר לעצמנו אישה שפוגשת את החברה שלה ברחוב, והיא שופכת את ליבה. היא אומרת לה, אני לא יודעת מה לעשות. בעוד שעתיים מגיעים אליי הביתה אורחים חשובים, אין לי מה להגיש להם. חנויות סגורות, ואני לא יודעת מה לעשות. יצאתי לקנות, אבל הכל סגור, שכחתי שהיום סגור. היא אומרת לה, מה הבעיה? אתמול הייתי בהרצאה של שף מספר אחד בעולם, והוא נתן שם מרשם שהוא מגדיר אותו המרשם הראשון במעלה אצלו מבין כל המרשמים. עוגה יוצאת דופן. אני אתן לך את המרשם, יש לך שעתיים, תתארגני. אומרת לה, תודה, מצוין, לוקחת את המרשם, רצה הביתה, מתחילה לעבוד. 5 כוסות קמח, מנפה את הקמח, מעבירה לקערה. 4 ביצים, שוברת את הביצים, בודקת שאין דם, מכניסה לקערה. פתאום כאן היא נעצרת, כתוב כוס דבש. אין לי דבש בבית, חנויות סגורות, מה אני עושה? אבל היא אישה יצירתית, חכמה, אומרת, 7 כוסות סוכר, מסתבר שהם מקבילים לכוס דבש. שיהיה סוכר. ממשיכה הלאה, שמרים. ברוך השם, יש לה שמרים בבית, מארגנת אותם, מכניסה לקערה. אחר כך כתוב, חמאה. חבילת חמאה, אין לי בבית, מה אני עושה? יש לי מרגרינה. אותו עיקרון, שיהיה זה, מה זה משנה? מכניסה מרגרינה. 100 גרם שקדים תכונים, אין לי, מה אני עושה? יש לה בוטנים, נשארו עם המלח משבת, תוכנת אותם, מכניסה. בקיצור, מה שיש לפי המרשם, טוב מאוד. מה שאין, היא יצירתית, יש לה מה... לאחר מכן, כשאופה את ההוגה ומגישה אותה בגאווה לאורחים, כל אחד טועם ולא רוצה להראות לה שהוא קיבל בחילה, אז הוא ככה בעדינות דוחה את ההוגה. היא גם טועמת, רצה למטבח לפלוט את הכל שאף אחד לא ירגיש, ובליבה היא זועמת על החברה שלה. רק הם יוצאים מהבית, היא מרימה טלפון לחברה ונוזפת בקשות, את לא מתביישת? איזה מרשם נתת לי? בושות כאלה? ואם היא אישה מאוד חכמה, היא מוסיפה עוד משפט. למזלי הרב, לא שמעתי לך עד הסוף. אם לא הלכתי לפי המרשם שלך, יצאה לי עוגה עקומה כזו. אם הייתי הולך לפי ההוראות שלך לחלוטין, מי יודע מה היה יוצא? השנייה מזדעקת. היא אומרת לה, תאמרי לי, לא הלכת לפי המרשם? את לא מבינה שאצל השף מספר אחד בעולם, כל פרט חשוב ביותר? הרי המרקם המיוחד של העוגה מתקבל כתוצאה מהשילוב של המתיקות של הדבש, עם המרירות של השקדים, עם הטעם המיוחד של החמאה. כל זה יחד יוצר את היופי, את השלמות של העוגה. אם שינית, הרסת את הכל. הלו, היי, שושי, העליתי נשמה כפרה, מה שלומך? אל תשאלי איפה הייתי אתמול. טוב, אז אני לא שואלת, אני מנתקת לי את רעות. או לא, תשאלי, תשאלי. אני צוחקת עלייך, מה נשמע כפרה? אתמול הייתי בהרצאה של השף מספר אחד בעולם, את שומעת? שף מספר אחד, לא פחות ולא יותר. אצלך תמיד זה שף מספר אחד, נכון? מספר, לא מספר שתיים, מספר שלו, שף מספר אחד, נו. הוא נתן שם מתכון של העוגה מספר אחד בעולם. פשוט מספר אחד בעולם. אצלך הכל מספר אחד אני רואה. חפיתי אותה למשפחה של בעלי, הם לא הפסיקו לאכול אותה, הם ליקקו את האדמות, הם אפילו ליקקו את התנור שהפיתי את העוגה. שומע, ממש ככה. אז חבל שלא שמת אותה גם על הרצפה, היו מלחקים את הרצפה, נשמה, כפרה, צוחקת את החמד האלבת. נו, אז מה המתכונת? את רושמת? שמתי פה את הניירות. רק רגע, הנה, אני רושמת כפרה. מה? 4 ביצים, חוס דואש, יאללה, צריך להתחיל כבר לעבוד, להכין את העוגה. דבר ראשון, 2 כוסות, כמה? 2 כוסות קמח, בבקשה, 2 כוסות, צריך חמאה. זה דווקא יכול להיות שאין לי חמאה, אבל זה לא נורא, אני נשים מרגרינה במקום. טוב, אז נשפוך חצי מרגרינה. זה לא נורא אם יהיה טיפה מרגרינה.
הנה, יש לנו במקום חמאה, מרגרינה. אחרי מרגרינה, אני לא מתבלבלת, וישר אני שם כוס דבש. ואם אין כוס דבש, אז אני לא נשברת, לא נשברת. אפשר לקחת במקום דבש אחד כוס, אפשר לקחת 7 כוסות סוכר, זה לא פחות מתוק. עכשיו אני לוקח את השקדים, בעלי לא קנה שקדים, חכם בלילה. מה נשים במקום שקדים? אני אשים אולי בוטנים מלוחים. זה לא רע, זה לא רע, זה ככה מחיה, זה נותן לי חוח של משהו ככה לקרסם, שיהיה נחמד. לוקחת את הטבונים, שמה את כל העוגה של השף מספר 1, שמה את זה. אני לא מבינה מה קורה פה. גלית אומרת לי שף מספר 1 הוא גם מספר 1 מתכון חבל על הזמן. החבר'ה בכלל לא רוצים לאכול את העוגה, מה זה? זה לא... למה קורה ככה? מה? הלו, גליתי? מה, את לא מתביישת? את לא מתביישת? אין לך מצפון? זה העוגה הזה? איזה מין עוגה הבאתי? הלו, שושי, מה את צועקת? תירגעי, מה קרה? אל תצעקי, מה קרה? עלק, עלק, שב מספר 1! מתכון מספר 1! זה גועל נפש, גלידי, מה קרה לך? כפרה? מה, את עושה לי בושות ליד? רגע, שנייה, רגע, שושי, שנייה, אני רוצה להבין. כן, את עשית את העוגה לפי המרשם המדויק שנתתי לה. מה? מרשם, את אומרת לי? מתכון? מלאק, אם הייתי הולכת לפי המרשם שלך, בחלל האורחים היו בורחים מהבית. זה המשל. הנמשל, כשאלוקים נתן הוראות יצרן, והוא אומר, אני מתחייב שהשבת היא מעין עולם הבא. כך נאמר בתלמוד, שהשבת 1/60 מגן עדן העליון. ואדם לא מבין. איך זה מסתדר? אלוקים מתחייב אם הולכים לפי המרשם. נתתי לך מרשם, תלך לפי זה, תגלה שהשבת היא מעין עולם הבא. אם תעקם קצת כן, קצת לא, מי יוכל לטעום את העוגה הזו? ובאמת, אם נתבונן מבחינה מעשית, נראה עד כמה זה הגיוני. בואו נתאר לעצמנו, אף על פי שקשה במילים, אבל בואו נתאר לעצמנו, איך באמת נראה בית ששומר שבת על פי הוראות יצרן. לפי המרשם, בלי פשרות. מה שמותר מותר, מה שמצווה מצווה, מה שאסור אסור. בדרך כלל בבית כזה, בשעות האחרונות, לפני כניסת השבת, הבית עובר לאווירה מיוחדת. הריחות של התבשילים המיוחדים שאהובים על כל בני הבית מתערבים ככה בריצות, בהכנות האחרונות, עוד מעט יהיה שבת, יהיה אסור לעשות כמה דברים. אז מיד מתארגנים, מזדרזים, האוכל על הפלטה, שולחן, מפה לבנה, חלות של שבת, יין לקידוש, גביע, מכינים את הנרות, כל הבית, מקלחות, בגדים נעים לכבוד שבת, יודעים שבגדים נעים זה לא רק לאירועים, בגדים חגיגיים. כל שבוע יש לנו 24 שעות של בגדים חגיגיים, אלוקים רוצה לך 24 שעות בבגדים חגיגיים. אז יש כזו אווירה של מעט מתח. רק נכנסת השבת, האישה מדליקה את נרות השבת, מתפללת לאלוקים על שלום ובריאות בעלה וילדיה ועצמה, פרנסה, כתוב שהשעה הזו התפילה מתקבלת ברמה גבוהה. השעה של כניסת השבת של היום השביעי, הממד הרוחני הזה, זוהי שעה נשגבת מבחינה רוחנית. יש סגולה גדולה לתפילות. האימהות בדורות הקודמים היו מזילות דמעות בשעה הזו של הדלקת הנרות כשהיו מתפללות עליהם, על הצאצאים שלהם, על חינוך הילדים, על הבעל שיהיה לו טוב. שעה יקרה. האימא מורידה את הידיים מהעיניים לאחר סיום ההדלקה, מחייכת לילדים הקטנים שם לידה, מסתכלים בה בסקרנות מה אימא עושה, היא אומרת להם שבת שלום. נשאל את עצמנו, החום, האהבה, הנשיקה של אימא,
ברכות כזו, בשעה הזו, יש לזה דמיון במשך כל השבוע? אפשר למצוא שעה כזו? אין דבר כזה. כמה שהאישה תנסה כל השבוע לחייך לילד חיוך כזה, היא לא תגיע. כי במשך השבוע היא יכולה לחייך לילד, אבל הראש שלה כבר תרוד, מה אני עושה עכשיו, מה לא ארגנתי, מה צריכה לעשות, חזרתי מהעבודה, צריך לעשות את זה, את זה. אבל עכשיו היא יודעת, העולם עבר לדום. כעת, ממתינים לקידוש עד שהבעל יחזור מבית הכנסת, אני של הילדים, הילדים שלי, כל כולי שלהם. החיוך, השלווה, הרוגע, יושבת איתם על השטיח, על הספה, מספרת סיפורים, שומעת אותם. אווירה נפלאה. דפיקות בדלת. הבעל חוזר מבית הכנסת עם הבנים הגדולים. הדלת נפתחת, שבת שלום, הוא אומר בחיוך, בשלווה. הוא לא לחוץ לעשות את הקידוש, כי עוד מעט הוא צריך להדיק את הטלוויזיה שלי, אז הוא יפסיד את הסרט מהסדרה. הוא שלב. אין טלוויזיה, לא רדיו, לא טלפון, לא פלאפון. העולם דומם. שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון. מי מלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. נפלו השמיים בארץ לכל צבאם. כשהאישה רואה את בעלה כך, היא מסתכלת עליו. את שואלת את עצמך, זה בעלי שכל השבוע רץ, ממהר, עובד קשה לפרנסה? הוא עם הבגדי שבת והילדים שלידו והחיוך של השבת שלום, זה מלך. כמו מלך הוא מגיע. את לא חוששת תדברי איתו ותוך כדי יעצור אותך כמה פעמים, כי פה המעביד יתקשר פתאום הפלאפון השני, זה העובד וכאן ההוא וכאן זה. כל כולו עכשיו של האישה ושל הילדים של הבית. כולם עוברים יחד לשולחן השבת. מתחילים לשיר יחד את שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון, הנרות דולקים. משם עוברים לשיר ההלל שניצב בפסגת שירי התהילה לראיה היהודיה. אשת חיל מי ימצא? הייתה קירוני עוד סוחר, ממך הכתב היא לחמה, ואתה כמוד לילה, ותתנדל שמיטה לחוק את ערותיה. הוא מסתכל על אשתו, רבות בנות אסוחיל, הוא אומר, ואת עלית על כולנה. איזה בעל יכול לומר את זה לאשתו? את זה אני אומר במאמר מוסגר. בעל שבאמת יודע שיש מצווה בתורה, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אם הוא שומר על קדושת העיניים, מה זה לא לטורו? כמו תייר, מסתובב, הולך פה, נכנס שם. אל תיתן לעיניים שלך להסתובב ככה כמו מעברר לצדדים. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. תשמור על קדושת העיניים. אם הוא לא שומר על קדושת העיניים בעבודה, ויש לו פקידות, והולך ברחוב, ולא שומר על העיניים, ורואה סרטים וכו', הוא יכול לומר לאשתו, ואת עלית על כולנה? הרי יש לו בראש דמויות אחרות. אבל כשהוא יודע, זאת אשתי ואין בלתה. זהו. כמו שכותב רבנו בחיה, שאדם ששומר על קדושת העיניים, גם אם פעם הוא רואה משהו, למה הוא דומה? לאדם שהולך ברחוב, והנה הוא רואה את הכרכרה המלכותית עוברת, כרכרה פתוחה, והנסיכה יושבת שם. רבנו בחיי חי לפני 700 שנה, וכך הוא כותב. הוא אומר, אתה רואה את הנסיכה יושבת, והיא יפה תואר ביותר. האם אתה תתחיל לדמיין איך אני משיג אותה? אתה יודע שאין על מה לדבר. זה לא מתחיל בכלל, זה לא נושא. הוא אומר, כך אדם שמרגיל את עצמו לשמור על קדושת העיניים, אז הוא יודע, זאת אשתי. אין דבר אחר בעולם, זה לא מתחיל להיות דיון אצלו. אז הוא מרגיש, ואת עלית על כולנה. עוברים אחר כך לסעודת השבת, שירי שבת. הילד מספר על האותיות שהוא למד בבית הספר בגאווה, בן 3.5, כבר יש לו אותיות, מהגן הוא לומד בתלמוד תורה. הגדול יותר יודע כבר לקרוא בגיל 5. מראה, כולם שמחים, פרשת השבוע, שאלות, תשובות. איזה גיבוש נפלא של המשפחה. היום
איפה יש לאנשים במשך השבוע זמן לשבת כל המשפחה יחד, מהילד בן השלוש ועד בן ה-14, 15, 17, 18, כל הגילאים יושבים סביב השולחן, אוכלים יחד, שלווים, מחייכים, לא ממהרים עכשיו לנסיעה וחברים וכו'. עכשיו הלבבות מחובקים. אם האבא רוצה להעביר מסר, זו הזדמנות לספר איזה רעיון מפרשת השבוע. הוא מכין שיעורי בית לפני. פרשת השבוע, איזו הברקה יפה שראה באחד המפרשים, קרא באחד העלונים, באחד הספרים, מכין. אם יש איזה חיסרון אצל הילדים בבית, בעזרה לאמא, בכיבוד הורים, אם יש ילדים שלא שומרים על דיבור נקי, לפעמים משקרים, לפעמים זה, שאלת אותו, הכנת שיעורים? אומר לך לא, כי הוא באמצע המשחק. אומר לך שכן, אחר כך יתברר שלא. הזדמנות בשולחן השבת לספר איזה סיפור, אתה לא אומר לו, זה בגלל מה שקרה שלשום. אבל אתה מספר כמה חשוב לשמור על האמת, מביא איזה סיפור יפה על הפסד השקר, שגם כשאומר אמת אחר כך לא מפסידים, לא מאמינים לו. וכן הלאה, שלווה ורוגע, שירי שבת, ברכת המזון. יוצאים לאיזה טיול ליד הבית, ביקור חברים, יושבים, מדברים, הולכים לישון, קמים בבוקר, תפילה של שבת. גבר שהולך כל שבת לבית הכנסת, הרי זוכה פעם בשנה לקניין של כל החמישה חומשי תורה. כל שמחת תורה, על מה חוגגים ורוקדים עם הספרי תורה? על הסיום של כל המחזור של חמישה חומשי תורה. מבראשית עד לעיני כל ישראל. איזה קניין זה? כל שנה חמישה חומשי תורה. מלבד עצם התפילה, שזה התקשרות וחיבור לבורא עולם. חוזרים הביתה, שוב סעודה של שבת, שירי שבת, ואחר כך שבת ראשי תיבות, שינה בשבת, תענוג. מקובלים גם אומרים שראוי לאדם שישן בשבת, זה טוב גם לנשמה. יש תלמיד חכם אשכנזי בשם הרב מאיר שוורץ. אז פעם הוא אמר לי שלספרדים, בסדר, אומרים שבת, שינה בשבת תענוג. אבל הוא אומר לנו אשכנזים, הרבה זמן הייתה בעיה. אנחנו אומרים שבס, הראשי תיבות הולך. אבל הוא אומר שהוא מצא פתרון. שבס ראשי תיבות, שינה בשבת, סבבה. אז גם זה יש. כשהאדם כך, לאחר שנח, קם, שיעור תורה, שוב טיול עם המשפחה, מנחה של שבת, סעודה שלישית, אווירה, אדם שעובר 24 שעות כאלה, שהוא לא נוגע בכסף, שהוא מנותק מכל מה שנוגע לחדשות, פוליטיקה, עניינים, כמו שכתוב בישעיה, אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג, מענג את השבת, יש מצווה לענג את השבת. מה זה אם תשיב משבת רגליך? שאפילו ההילוך שלך בשבת, הוא לא לחוץ כמו ביום חול. אתה הולך ברוגע, הולך בשלווה. אלא אם כן אתה רוצה להגיע לתפילה לבית הכנסת, אתה יכול גם לרוץ. אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג, לקדוש השם מכובד, וכיבדתו מעשות דרכיך, ממצוא חפצך ודבר דבר. גם הדיבורים עוברים לרמה אחרת. אז תתענג על השם, וירכבתיך על במותי ארץ, ואכלתיך נחלת יעקב אביך, כפי השם דיבר. הקדוש ברוך אומר, תדע, אני דיברתי, אני שבראתי את הבריאה בידי לעשות את זה, ואני אומר לך שכך יהיה. מה זה ודבר דבר? הדיבור בשבת הוא לא על ענייני כספים שמטרידים אותך. מותר לדבר על כסף. אם למשל אתה רוצה לדבר עם אשתך, אתה אומר לה, תשמעי, החתונה של הבן כבר מאחורינו. בואי נראה כמה יצא לנו כל ההוצאות. על זה שילמנו, על זה שילמנו, על זה שילמנו. נסכם. מותר לדבר על זה בשבת? אם זה נחלת העבר, מותר. אם יש לזה השלכות לעתיד, אז זה הופך להיות השלכה כספית מעשית. זה אסור. על זה לא מדברים בשבת. כי אז זה גורם לאווירה של כסף, של חול. אם זה נחלת העבר, אתה רק מסכם, הוספנו חדר לבית. סיימנו הכל, שילמנו את כל החובות, הכל נגמר. עכשיו אתה אומר לאשתך, בוא נראה, כמה יצא לנו לסיכום? על הריצוף שילמנו כך, על הטיח כך, על זה כך. מותר. כי אין לזה השלכה מעשית. אבל אם אתה על פי זה צריך אחר כך לשלם לקבלן, לפועלים, יש לך חוב לכאן, לשם, זה דבר שמוריד את האווירה של שבת. חסידים ואנשי מעשה, אדם שרוצה להתנהג ברמה רוחנית גבוהה יותר, אז בכלל הוא מדבר על כספים ועניינים כאלה בשבת. הוא בכלל מגיע לדרגה אחרת. זה רמה אחרת. גם מה שמותר בענייני חול, הוא מעלה רמה. מדבר על אוכל, מדבר על תורה, מדבר על דברים של שבת, אבל לא נכנס לדברים אחרים. אבל מבחינת ההלכה זה מותר. נתאר לעצמנו אדם כזה. יש מדיטציה, הרפיה, שלווה, יותר גבוהה מדבר כזה, 24 שעות.
הרי אם נבדוק באמת, היום אנשים הולכים משלמים הרבה כסף לצאת למלון. הולכים למלון. אפילו אנשים שאין להם הרבה הכנסה, אבל משתדלים מדי פעם לצאת למלון. הוא משלם, פורס תשלומים, ממה שאין לו משתדל לגרד. תשאל אותו, מה העניין? בבית שלך אתה אוכל, גם שם אתה אוכל. בבית שלך אתה ישן במיטה, גם שם. אבל מה התשובה? אני רוצה להירגע קצת. האישה אומרת, תן לי איזה יום, יומיים, כמה ימים, בלי לבשל, בלי זה, קצת ככה להיות בנחת. תן לי להרגיש מלך. רוצה להרגיש טוב. ובענף המלונאות יודעים את היסוד הזה, את העיקרון הזה, שהאדם רוצה להרגיש מלך כמה זמן. ואז מה הם עושים? בונים את כל המערכת של המלון עם מסרים, אתה מלך. זה המסר. אתה מגיע למלון, דלתות נפתחות. אתה מושיט את המים לברז, מים יורדים. אתה הולך לשם, משרתים אותך. יושב ליד השולחן, אתה לא מבשל. מה, תקלפי תפוחי אדמה, גזר זה, תעזבי. יכינו לך. ככה האדם מוכן לשלם כדי להרגיש מלך. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אני רוצה שבבית שלך, אחת לשבוע, תהיה מלך ברמה יותר גבוהה ממלון. כי ב-24 שעות האלה, לא רק שהאוכל על הפלטה, שעון שבת מקבל מדליק את האור, הכל מאורגן, אתה לא נוגע בכסף, נכנס לרוגע, לשלווה, לא טלפון, לא פלאפון, לא עובד, לא מעביד, לא רוחצים את הרכב, לא עושים את כל הדברים האלה. אפילו תקשורת. יש אנשים נבהלים, אני לא אשמע חדשות 24 שעות, מי שרגיל כל הזמן, הרי פעם היה כל שעה חדשות. לא חשוב שכמעט חוזרים כל הזמן, אבל כל שעה צריך שיהיה חדשות, אולי לא שמע. עכשיו עשו כל חצי שעה מבזק. לא עכשיו, כבר כמה שנים. כל חצי שעה מבזק. למה שחס ושלום לא תאבד? יש אנשים רדופים. כל הזמן הוא צריך לשמוע, כל שעה, כל חצי שעה. הוא רדוף לשמוע. שחס ושלום לא יהיה איזה פרט שאני אפסיד. תבדוק מה יצא לך מכל הידיעות האלה. אז תשמע, פעם, פעמיים ביום, תדע מה קורה, את החדשות המרכזיות פה, ושתדע, תתעדכן. אבל להיות רדוף ולחוץ זה ודאי מיותר. אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, 24 שעות, תעזוב חדשות. אומר, תשמע, אבל אם חס ושלום יהיה פיגוע, אני לא יודע מזה. אם אתה עובד במדה, מותר לך ללכת בשבת גם עם הביפר, אם חס ושלום יהיה צורך, אתה יכול לעזור, תדע. אבל אם אתה לא יכול לעזור, אז תדע במוצאי שבת. לא מגיע לך 24 שעות, לא מגיע לך 24 שעות להיות כל הבית, לבבות מחובקים, אווירה טובה, הרפיה, רוגע, שלווה, שהכל מוכן, הכל מאורגן. יש כפרי נופש יוקרתיים בחול, שכל מי שמגיע חייב להפקיד את הכסף בקבלה. קונים שם בחנויות, רק שבתוך הכפר, מן הסימונים כאלה, קרטונים כאלה. אבל אסור להסתובב שם עם כסף. אנשים בתחילה מתנגדים, אני צריך את עם הכסף שלי. אתה לא רוצה, תלך. כאן מסתובבים בלי כסף. סיפרה לי אחת שהייתה שם, היא אומרת, כשיוצאים, כולם מודים להם, מקבלים את הארנק, אומרים להם, זה רעיון אדיר. לא ידעתי עד כמה אני יכול להירגע כשאני לא נוגע, ממשש את הדבר הזה שקוראים לו כסף, כמה ימים. אלוקים אומר לאדם, 24 שעות תעזוב את הארנק. תחיה טוב, אתה עובר לאטמוספירה אחרת. כשקולטים את הרעיון הזה, מבינים למה כשהשבת מוגדרת מעין עולם הבא, מתי זה? רק שהיא שבת כזו, עם כל ה-39 מלאכות, כמו הסיפור של המרשם של ההוגה. כי ברגע שאתה משנה, הורדת, הנה בואו נתאר לעצמנו, שבת כזו של 24 שעות, מספיק שהטלפון מצלצל ואתה ניגש עונה לטלפון, הרסת את כל האווירה. מספיק שפעם אחת שמעת חדשות, הדלקת רדיו, טלוויזיה, משהו, אפילו שעון שבת ידליק לך את הטלוויזיה, שזה ודאי עדיף מלהדליק בידיים, לא שזה מותר, זה רמה אחרת. אבל אפילו זה, שהשעון שבת מדליק ומקבה, זה כבר מוריד לאפס את האווירה. אבל כשאדם לוקח לעצמו את ה-24 שעות של הרוגע, של השלווה, של ההרפיה הזו, הוא עובר לאטמוספירה רוחנית ברמה שונה לחלוטין. זה הסוד של השבע של השבת. מי שאוהב להעמיק יותר, הרעיון של השבת הוא הרבה יותר עמוק. יש כאן רעיון חינוכי לעצמנו ממדרגה ראשונה. היום האדם נחשב יותר מתקדם, יותר מודרני, ככל שהוא יותר ליברל. מה זה ליברל? חיה ותן לחיות. חיה את החיים שלך, תן לי לחיות את החיים שלי. איש באמונתו יחיה. אף על פי שאין פסוק כזה, זה פסוק שהמציאו אותו, כאילו זה פסוק בתנך.
בתנ"ך כתוב, וצדיק באמונתו יחיה. אבל היום שיבשו את זה, ואנשים חושבים שהם קוראים פסוק מהתנ"ך, איש באמונתו יחיה, כל אחד עם האמונה שלו. התנ"ך מדבר על הצדיק שמקבל חיות מתוך האמונה שלו. אבל העיקרון הזה של חיה ותן לחיות, זה רעיון מודרני, מתקדם, ליברל, אל תכפה את עצמך על אחרים. אם נשים לב מה הרעיון העמוק שתמון בשבת, יש כאן רעיון אדיר. אלוקים אומר לאדם, כל השבוע אתה עושה, יוצר, פועל, אתה כופה את עצמך על הסביבה. אתה כופה על האדמה להצמיח. אתה כופה על הסביבה, על העבודה, כל דבר שאתה עושה, כשאתה יוצר דבר, אתה למעשה כופה את עצמך על אחרים. זה דבר שגם יכול להוביל את האדם לתחושה של אני ואני. האדם מרגיש, אני עושה, אני פועל, אני קובע. אומר אלוקים לאדם, יום בשבוע, תן מנוחה לכולם. מה זה מנוחה? אל תייצר אש, אל תפעל שום פעולה יוצרת. תן מנוחה לכל הסביבה שלך. צהריים טובים, עורך דין אוסטישינסקי. צהריים טובים גם לך. אנחנו ככה יושבים באמצע השבוע על כוס תה, ואנחנו רוצים קצת לקבל תחושות של שבת. כי אנחנו כל הזמן בין שבת לשבת. אז קצת רקע, לפני שנדבר על השבת עצמה, עליך, עליך עם איפה אתה בא, איך אתה מגיע לבני ברקיות הזו. אתה רוצה לדבר על גן עדן באמצע השבוע. זאת המטרה. זה בהחלט טוב, משום שהגן עדן של שבת משליך על כל השבוע. השבת של פעם, מה הייתה למעשה? גם היה שבת. היה שבת, עם סדר יום עמוס יותר מאשר ביום חול לפעמים. הדברים צריכים להיות ברורים. יש סדר יום, יש בריכה ויש ים ויש מסעדות ויש ארוחות וחברים והלוך וחזור. הריצה זה לא העניין העיקרי. אני חושב שהדבר הנפלא ביותר בשבת זה לאדם, אני עורך דין במקצועי, אדם שעובר שבוע עמוס, גדוש, בהתמודדויות, במאבקים, כל העבודה של עורך דין היא כזאת, מה זה בית משפט? כל בית משפט זה מלחמת עולם, כל אחד הרינה נלחם על כל מה שיש לו. להגיע לשבת, שאצלי מהר מאוד את עצמי סיגלתי, שאני אפילו לא חושב על העניינים האלה, זה פשוט נחתך. עם כניסת השבת, אין לו, עולה לי שום מחשבה עסקית אחת בראש. אבל אתה מקבל איזשהו מנוח אמיתי, אומרים שמהשבת מתברכים ששת ימי המעשה, הברכה היא שזה באמת המתען, הרי אף אחד לא חושב שיש לו טלפון סלולרי, שהוא ידבר בו וידבר בו וידבר בו עד אין סוף. אם הוא לא ישים את זה אחרי יום יומיים במתען, אין לו טלפון סלולרי. אם אדם יבין וירגיש פעם אחת השבת, הוא יבין שאין מתען טוב מזה. מתען שעובד ללא הפסקה או ללא צורך בהטענה נוספת, שישה ימים תמימים, עד ערב שבת הבא. השולחן שבת זה לא ארוחה שנגמרת אחרי חצי שעה. אתה יושב עם הילדים, אתה מדבר עם הילדים, אתה שר עם הילדים. זה קטע. אתה רוקד עם הילדים, אתה יודע, תשאל את הילדים שלי. אין דבר כזה. מי רוקד עם אבא עכשיו? רוקדים בסלון. נו, מה אתה? כאן, במקום הזה, רוקדים. והם עושים שיירה, ואני רוקד איתם. מהקטן ועד הגדול, ברכבת, ושרים, ונהנים. זה נפלא. אז תגיד שאני אמיר את זה באיזשהו עניין אחר? נעבר. דגים את הדגים, מוציאים אותם, והכל לכבוד שבת קודש. תודה. מה המיוחד כולך לדג? אין שבת בלי דגים. כל אחד מהרחוב חם לו, זה נכנס, מזמין דגים, רואה את החיוך שלך, רואה את הדג שלו, יוצא, משלם ונותן כסף. אני רואה כשאנשים בקטע שהם משלם, קשה לו קצת. פה כל השנים יוצאים מבסוטים, מה הקטע? בדרך כלל בן אדם שולך למסעדה, שואל מה הנזק. כן. אנשים שקונים זה דבר לחובת שעה בסלנורים, מה הנזק רואים, מה הפלוס. כמה אנחנו מרוויחים שאנחנו שנים. תראה שאנשים באים משלמים פה בחנות, מוצאים את הכסף בשמחה, בחיוך. אתה חושב שהם באים פה כאילו הם מקבלים גלידה. כל שבוע מגיע לפה חסיד בלז מיוחד, והוא שואל איפה אני יכול להשיג קרפיון בצבע זהב. מדי פעם יוצא קרפיון מצבע זהב, ואצל האדמור מבלז, שזה חסידות אחת הגדולות בארץ, בעולם,
הם לא מבטרים על דג זהב. כל שבת יש לאדמו"ר קרפיון בצבע זהב. שיהיה לך שבת ערב טוב גברת ויינברג. שלום עמי, ערב טוב. What's cooking מה שאומרים, אני רואה פה כזה מטבח מסודר וכזה מטבח עמוס בכל טוב. מסודר, כי אתה הגעת בסוף העניינים. טוב שלא היית פה לפני 3 שעות. אז מה קורה, יום חמישי בערב יש אורחים היום? היום אורחים, אנחנו מתכוננים כבר כמעט כל השבוע לשבס. כל זה לשבס? כן, כל לכבוד שבת. מה, אי אפשר לקנות איזה עוף בגריל, משהו? מנה ראשונה, מנה שנייה, פלפלים, צלי, עופות, מה אני לא רואה פה? כל הבישולים שאני עושה במשך כל השבוע זה רק למעשה לכבוד שבת. כי ככה אנחנו יום יום אוכלים אוכל מאוד פשוט, מאוד בסיסי. אבל כשמגיע שבת, לכבוד שבת, אז באמת משתדלים לעשות את הדברים הכי טעימים שאני יודעת לבשל. אני מחפש כל הזמן איפה התבלין הזה. ראיתי מלח, פלפל, אבל איפה התבלין שנותן את הטעם של השבת? התבלין הזה זה תבלין שקוראים לזה שבת. מה זאת אומרת? איך זה עובד? באמת, הרי אתה מואחר, אני כבר כמה פעמים יצא לטום אוכל שבת, לחטוף משהו לפני השבת ואחרי השבת, אפילו דברים שמתבשלים עוד קצת והם יותר טעימים. זה כתוב בגמרא, זה לא צריך לשאול אותי את זה, אבל כל באמת מאכל, שאותו מאכל אתה יכול לאכול את זה באמצע השבוע, יהיה לו טעם אחר. אבל בשבת, כל מה שמתבשל בתוך השבת, נכנס לו תבלין מיוחד, ושזה באמת עידור אחר, ואי אפשר להסביר את זה. הייתי רוצה לסיים עם משהו טעם טוב בפה, כי באמת כל הדברים מאוד מאוד נוגעים ללב, ושידבר אל הקהל שצופה בתוכנית ומסתכל דרך התוכנית על השבת. אנחנו באנו בשבתות אחרות. מה היה חסר שם? איך זה נראה? מה מילא לנו השבת הזו שלא היה שם? אנחנו גרנו לפני שעברנו לבני ברק, גרנו בהרצליה פיתוח. גרנו במקום יוקרתי, והיה כל מה שרצינו היה לנו, ורק אחר כך הרגשנו שבעצם הרבה היה חסר. כי אני זוכרת את השבתות שלנו שהיינו רצים לתפוס מקום בים, וזה חם, וחוזרים עם חול, ומתרוצצים בין מסעדה למסעדה, מחכים בתור, וחוזרים הביתה זכותים ועייפים ובלי איזשהו כיף מיוחד. והיום זה משהו אחר לגמרי. היום לשבת קודם כל יש איזשהו פן רוחני, מה שמקודם לא היה. מקודם שבת ויום ראשון זה היה בדיוק אותו דבר. והיום מרגישים את ההבדל בין יום חול לשבת. היום אתה נמצא, היום היחידי שאתה באמת נמצא עם המשפחה. בעבר אני זוכרת, בעלי היה כל הזמן עסוק עדיין עם שני פלאפונים, וזה לא היה רגע של נתק מהעולם המשוגע הזה. אז פתאום נכנס שבת, אתה תופס את הראש שלך, אתה מתנתק, מת העולם, כולם שוכחים מה היה במשך כל השבוע, וזה באמת, לאט לאט נכנס למודעות. אנחנו גם על פי המצווה שלא לדבר על דברי חול בשבת. אז אנחנו, על מה מדברים? על רק דברים שרק מענגים את הנשמה. ולא מתרוצצים, ולא מחכים בתורות, ולא בחנייה, ולא בחום, ולא בחולות של הים, שום דבר. פשוט נמצאים בכיף בבית, עם המשפחה, עם האורחים, שרים, אוכלים ונחים. מנוחה בשבת זה אחד המצוות. פשוט נחים וקוראים, ומטיילים קצת אם רוצים ברגל. וזהו, ככה נגמרת בשבת. השבת. אז תראו מה זה, דבר מעניין, נכנסים למטבח עם תנורים, עם מקררים וכל הציודים הכי יפים והכי משוכללים, ובעצם יוצאים עם משהו יותר מזה. כי כנראה שאנחנו באמת בנויים לא רק מגוף אלא גם מנשמה, והנשמה שלנו גם צריכה לאכול, ואני אכלתי פה אחלה ארוחה של דברי באמת חוכמה וטעם שעושים לי כיף. ואם היה לנו מושג שחיים משבת לשבת, חשבנו שזה על כדורגל, אז כנראה שבת זה באמת המטען היהודי האולטימטיבי. אז בינתיים שיהיה לכם שבת שלום, וכמו שכתוב, טעמו וראו כי טוב. עמי, אתה מוזמן לסעודת שבת. הופה, תעלי, יש.
כי אם נבדוק מה בעצם אסור בשבת, יש שאלה מאוד מאוד מצויה, מאוד מאוד מצויה, שאפילו כששואלים דתיים, לא פעם אני רואה שהם קצת ככה נרתעים מהתשובה, לא יודעים איך להתייחס. והשאלה היא כזו, פעם טוענים אותם אנשים, כשהתורה אמרה לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, איך היו מייצרים אש? היה צריך להתעייף, לקחת אבנים, לדפוק אותם, לייצר אש. אז אלוקים אמר לך, תנוח בשבת, אל תייצר אש. אבל היום, אני מסובב את המפתח ברכב, נכון שנוצר שם ניצוץ, יש עברה, אבל לא התעייפתי. לחצתי על המתג, נהיה ניצוץ, אבל לא התעייפתי. מצאת של סיגריה. כלום. מה הבעיה היום? הרי אלוקים רוצה שננוח בשבת, נכון? אז מה הבעיה? אני ככה נינח, כך טוב לי. אבל התשובה פשוטה. האם מותר להתעייף בשבת או אסור להתעייף בשבת? תשובה, מותר להתעייף בשבת כשזה לצורך השבת. אם אתה צריך להעלות מגשים מלאי מזון, חלקי עוף וכדומה, יש שבת חתן למעלה ואתה מעלה במדרגות ומגיש ומזיע, אין מזגנים. מותר בשבת או אסור? מותר, אפילו שאתה מתעייף. יש לך בלול 300 תרנגולים, אתה צריך להאכיל אותם בשבת. מותר או אסור? מותר, אפילו שאתה יוצא לשמש ומתעייף, לא רק מותר, עוד מצווה. כתוב בתורה, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, ואכלת ושבעת. מכאן לומדים חז"ל, שלפני שאתה אוכל, אם יש לך בעלי חיים בבית, אתה חייב לראות אם יש להם מזון. אם אין קודם הם, אחר כך אתה. כי היה צריך להקדים את האדם, האדם הוא נזר הבריאה. היה צריך לומר, ואכלת ושבעת, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, תקדים את האדם. אבל שם כתוב, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, קודם הבהמה, אחר כך ואכלת ושבעת. אומרים חז"ל, שיש ללמוד מכאן הדרכה מעשית, אסור לאדם לשבת לאכול, אם יש לו בעלי חיים בבית שעדיין לא קיבלו את מזונם. אם הם רעבים, אסור לך לאכול, תן להם קודם לאכול. הארי הקדוש כותב שאדם שרוצה לגדל בעלי חיים בבית, שיגדל. אבל שידע שהוא מקבל עליו אחריות גדולה. מכיוון שאם הם רעבים, הוא מותח על עצמו דינים נוראיים משמיים. פשוט הוא נתבע על כך משמיים שהוא גרם צער בעלי חיים. הם כבולים בכלוב ונתונים לחסדיו, והם זועקים כי הם רעבים. הכפירים שואגים לתעריף ולבקש מאל אוכלם. כשהאדם יושב לאכול, צריך לתת קודם לבעלי חיים. בשבת, ודאי, צריך להאכיל אותם. אבל הוא מתעייף ומזיע, מותר, אלה בעלי חיים שמזונותם עליך, תאכיל אותם. אתה צריך לפרנס אותם. אם אתה צריך להזיז שולחנות, עשרות שולחנות, ואתה מתעייף, יש שבת חתן, צריך לארגן, לעשות, מותר או אסור? מותר, אפילו שאתה מתעייף. אז מה קורה כאן? מותר להתעייף בשבת או אסור? התשובה פשוטה, להתעייף לצורך השבת מותר בשבת. להתעייף לצורך יום חול אסור. לעבוד בשבת, לתרוח, להזיע, אפילו בלי להזיע. כל הכנה מקודש לחול אסורה. למשל, יש יום הולדת במוצאי שבת בבית. אז רוצים לארגן את הבית עוד בשבת, להכין את השולחנות, את הכיסאות, להזיז, אפילו שלא מתעייפים, זה אסור, זה הכנה מקודש לחול. אתה מזלזל בשבת. תצא השבת, תעשה הבדלה, אז אפשר להכין. אבל בשבת עצמה אסור להכין. אבל להתעייף בשבת לצורך השבת, מותר. אז אם כן, מה אסור בשבת? אם מותר להתעייף בשבת, למה אסור לי להדליק אש? וכאן טמון רעיון עמוק, שכששמים לב אליו, רואים כמה הוא פשוט. בלשון הקודש, הרי לכל מילה יש משמעות. יש מילים שנראות דומות, נרדפות, אבל לכל מילה יש משמעות. עבודה זה לעבוד, מלאכה זה יותר מעבודה סתם, זה עבודה עם משמעות. עבודה, אתה מקבל איזה שכר עבודה. מלאכה, אתה עושה את המלאכה התמיד שלך. כן, נראה לי כמו עבודה ללכת לעבודה, שאתה עושה את זה בחוסר חשק לפעמים. מלאכה זה לעשות, ליצור. מי שעובד הוא עושה מלאכה, לא? עובד מלאכה, כן. המילה מלאכה והמילה עבודה נראות מילים זהות. אבל אם נתבונן בהם, נגלה דבר פלא. מה השורש
של המילה מלאכה, שלושת האותיות המרכזיות. מלך. מם, למד, כף, מלך. מה השורש של המילה עבודה, שלושת האותיות המרכזיות? עבד, עין בית דלת. זה לא פלא? מילים נרדפות. ואתה תופס את שני בני האדם שנמצאים בשתי הקצוות. מלך נמצא בפסגה האנושית, ועבד נמצא בשפל. איך ייתכן שהמילה מלאכה והמילה עבודה מדברות על אותו דבר, כשכאן אתה מדבר על שורש מלך, וכאן שורש עבד? יש הבדל גדול בלשון הקודש בין המילה מלאכה לבין המילה עבודה. אם אני עובד, מתעייף, מזיע, הזזתי שולחנות, הרמתי מגשים, התעייפתי, יצרתי כאן משהו? לא יצרתי כלום. זה נקרא עבודה או מלאכה? זה עבודה. כי אני עבד עכשיו, כמו עבד, אני עובד, מתעייף, מזיע. אבל אם יצרתי דבר בלי להתעייף, הדלקתי גפרור, יצרתי אש. אני מלך, אבל שלטתי פה בטבע. עשיתי כאן יצירה. זה נקרא מלאכה. כשאדם תופר, כשאדם זורע, כל ה-39 מלאכות הן לא 39 עבודות, 39 מלאכות. מי שחושב שהתורה אסרה את האש בגלל שזוהי עבודה, זה לא נכון. אם זו הייתה הסיבה, היה מותר להדליק אש בשבת. כמו שמותר להתעייף ולהזיע לצורך השבת. אבל אלוקים אמר בשבת, תשבות ממלאכה. ולמה? אנחנו צועדים עוד צעד קדימה יותר בעומק. כשאלוקים ציווה על השבת, מדוע הוא ציווה על השבת? מה העניין הזה בשבת? כתוב בתורה, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם, אות היא בני ובין בני ישראל. מה זה אות? סימן. זה הסימן בני לבין בני ישראל, כך אומר הבורא, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. במילים אחרות, מה אומר כאן האלוקים? אני בראתי את העולם בשישה ימים. למה? ראינו קודם, חומר שייך לשש. שבתי ממלאכה ביום השביעי. מי שמאמין בי שאני בראתי את העולם ושבתי ביום השביעי, שיסמן את הדבר על ידי שגם הוא ישבות ממלאכה ביום השביעי. זה האות, זה הסימן בני. כך אני קובע בתור בורא עולם, בורא האדם, קבעתי שמי שמכיר בי כבורא עולם, שישבות ממלאכה ביום השביעי. ממה ישבות? ממלאכה או מעבודה? ממלאכה. למה דווקא ממלאכה? כשאלוקים ברא את העולם, הוא התעייף? הוא לא התעייף. לא שייך עייפות באלוקים. איך הוא ברא את העולם? חוץ ממה שלא שייך עייפות באלוקים, אבל גם נבדוק איך הוא ברא את העולם. ויאמר אלוקים, יהי אור, ויהי אור. ויאמר אלוקים, יהי רקיע. בעשרה מאמרות נברא העולם, בעשר דיבורים. הקדוש ברוך הוא דיבר 10 פעמים, נברא הכל. הוא לא התעייף. הוא עבד? הוא לא עבד. אבל הוא עשה מלאכה? כן? כי בו שבת, לא כתוב מכל עבודתו, מכל מלאכתו אשר ברא אלוקים לעשות. וכשהוא מצווה אותנו לשבות בשבת, מה הוא אומר בתורה? לא תעשה כל מלאכה. הוא לא אומר עבודה. לא תעשה כל מלאכה. כי אם אתה עובד בשבת, לא עבודה שהולכים להרוויח כסף, אלא אתה עובד בשבת כוונה תורח, מלשון עבד, מתעייף בשבת, אבל לא יצרת דבר, תעשה, אין עם זה בעיה. אם אתה יוצר, זה לא קשור לעבודה. זה מה שנאסר לעשות בשבת. האיסור בשבת הוא לייצר, לעשות מלאכה. איזה עולם, איזה עולם, טכנולוגיה, לחיצה קטנה על השלט, וכל העולם פרוס לפניך, קר לך? We have מזגן, לחיצה קטנה, את האנטארקטיקה, wonderful, great, אתה נכנס לג'יפ, ארבע על ארבע מסובב סוויץ', ותוך שנייה אתה בארבע גירות, רוצה מסאז' אחרי יום קשה, אתה נשכב לחיצה, וזה עובד great, זה מצוין, אתה משוחררת, פשוט משוחררת, איזה עולם, אמריקה, פאוור, עוצמה! פעם, זה לא היה ככה.
פעם כדי להדליק סיגר, you need אבן גדולה, ועוד אבן גדולה, ואתה צריך לשפשפת, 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 עד שאתה מתעייפת. בקיצור, לא הפעולה קובעת. לא, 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 זה לא המאמץ הוא שקובע. מה שקובע, האם יצרת כאן דבר חדש? יצירה של מעגל חשמלי בשלט, אפילו שזה פעולה קטן, טונטונטונת, זה נקרא על פי התורה מלאכה. You understand, my dear? לכן אם נבדוק באמת את כל ה-39 מלאכות, אדם שזורע זרע באדמה, הוא התעייף? לא. הוא עשה עבודה? לא. אבל מלאכה הוא עשה. מתחיל כעת תהליך של נביטה, של צמיחה. אלוקים אומר לאדם, בשבת, אל תשליט את עצמך על הסביבה. כל מלאכה שעניינה מלכות, לא תעשה כל מלאכה. יש בזה גם מסר חינוכי נפלא מאוד לאדם. כשאדם מרגיש בשבת, בא לי לעשות ואני לא עושה, הוא יודע, יש מישהו מעליי שאומר לי, אתה לא שולט בטבע. האדם מקבל ענווה. ואדם שמקבל ענווה מבורא עולם, הוא מקבל ענווה גם מאשתו. והוא מקבל ענווה בחברה. וכל ההנהגה שלו הופכת להיות אחרת לחלוטין. אבל אדם שחי בתחושה, מה שבא לי אני עושה, אף אחד לא יכתיב לי, אף אחד לא יאמר לי, לא אלוקים ולא בני אדם, זה אדם שבאמת הוא סובל והסביבה שלו סובלת. נמצא שהשבת מעניקה לאדם גם את הגיבוש המשפחתי, גם את השפע, מקור הברכה של הפרנסה, החיות של כל השבוע, שלווה ורוגע. היום מחפשים מדיטציות, מחפשים ריגושים, ולא יודעים לאיפה אפשר להגיע בשבת. אמנם הקדוש ברוך הוא נתן את השבת עם 39 מלאכות שהם השלד של השבת. זה המבנה הבסיסי, זה הגוף. אתה תבנה על זה את הלבושים של השבת לפי הבית שלך. מה פרוש לפי הבית שלך? זוג צעיר שנמצא לבד בבית בלי ילדים, בעזרת השם יהיו להם ילדים, אבל בינתיים הם זוג לבד, השבת שלהם צריכה להיבנות במתכונת שונה ממשפחה עם 8 ילדים. אצל כולם המצוות של השבת, קידוש של שבת, איסור מלאכה בשבת, זה שייך אצל כולם. אבל איך לייפות את השבת? איך לבנות את המערך של השבת? כל אחד לפני השבת צריך להכין שיורי בית, הולכים לקראת שבת, איך עושים את זה? בפרט בית שיש ילדים קטנים. אפשר כל כך לענג את השבת ולהמתיק את השבת אצל הילדים, ואפשר רק לתת להם תחושה אסור, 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 אסור. אם האדם בונה את השבת יפה, אבל כמה ספרים יפים זה מיוחד לשבת, משחקים מיוחדים לשבת, כשהילדים כך נהנים מהשבת, מתגעגעים לשבת, מתענגים, לא חסר להם במשך השבוע, אבל יודעים שבת זה משהו מיוחד. כשמתרגלים לאותו משחק, מתרגלים לאותו ספר, קונים משהו אחר, זה עובר ליום חול וקונים משהו חדש. מייפים את השבת גם לעצמנו, גם לילדים. אלוקים נתן לנו את המבנה של השבת, הבסיסי, ואנחנו צריכים לייפות. כמה פעמים שאלו אותי בחורים שהתחילו לשמור שבת במשפחה שאינה שומרת שבת. ואז הוא אומר, אני בא... הם ליד הטלוויזיה, אני אומר להם קידוש, הם לא רוצים, אני לא יודע מה לעשות. תמיד אני אומר לו, אתה צריך להבין. אתה לא יכול להכתיב להורים שלך ולמשפחה שלך איך לנהל את הבית שלהם. זה הבית שלהם, וזכותם להנהיג את הבית כפי שהם רוצים. אתה בחרת בדרך מסוימת, אתה מבין שיש לך אמת שאתה רוצה לצעוד איתה, זה נפלא מאוד. תייפה לעצמך את השבת על פי המבנה שלך, אתה כבחור רווק. אם אתה פונה אליהם באווירה טובה, שואל אותם, מה דעתכם? 10 דקות ליד השולחן, קידוש, סעודה, ככה, איזה שיר משהו וכל אחד לדרכו, והם רוצים את זה באהבה, בסדר, תשאל אותם. אם לא רוצים, תעשה לעצמך את השבת שלך. אתה יכול שבתות לצאת לבקר בישיבות. אתה יכול שבתות לארגן עוד כמה חבר'ה בשכונה שהם במצב שלך. כל ליל שבת אתם בבית של מישהו אחר, עושים יחד את סעודת השבת עם קידוש בחדר הפנימי, לא להפריע לאלה שבסלון, והם לא יפריעו לך. תשאירו, דברי תורה. תדאגו איך להפוך את השבת
לבוש, להלביש את השבת על המבנה שאלוקים נתן, שזה הבסיס, זה המרשם הבסיסי, אדרבה, אתה בכלים שלך, ביכולות שלך, באווירה שאתה חי בה, תייפה את השבת ביופי שלך. משפחה שיש להם ילדים קטנים וילדים גדולים, צריכים לראות איך לתת ליד שולחן השבת מקום לכולם להביא את עצמם לידי ביטוי. שהגדולים יספרו את החוויות שלהם ואת את החידוש היפה מפרשת השבוע שלמדו בבית הספר, והקטנים יספרו על מה שיש להם לספר. כך השבת הופכת להיות רוויה, יפה, מלאת עונג, סיפוק ושלווה. שזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לכל אדם ואדם. היסוד הזה גם מסביר לנו שאלה מצויה נוספת שאנשים שואלים. הייתי בהרצאה בפני סטודנטים, ואחד הסטודנטים, סטודנט לפילוסופיה, הוא היה מגיע קבוע לסדרת ההרצאות, והוא שאל כך. אומר לי, אתה כבר מכיר אותי, אני מאמין באלוקים, מאמין בתורה, אבל משהו עם השבת לא מסתדר לי. הוא אומר, אני, תשאל את כל החבר'ה שנמצאים כאן, לא תשמע עליי דבר רע, רק דברים טובים. כל החבר'ה יודעים שאני אחד שאוהב לעזור לכולם, אם אני יכול לתת אני נותן, ובאמת היו שם הנהוני ראש, אנשים הסכימו, באמת בחור טוב. בקיצור, הוא אומר שהוא אדם נפלא, אם נסכם את מה שהוא אומר, הוא אדם נפלא בכל מה שנוגע לבן אדם לחברו. אז הוא אומר, אז אני לא שומר שבת, זה כל כך חמור. אמרתי לו, כשרוצים לדעת בחוקים של מדינה, מתוך מערכת החוקים, איזה חוק חשוב יותר, חמור יותר, ואיזה חוק פחות. אחד המדדים זה חומרת העונש. נכון? הוא אומר כן, מסכים. אם אתה רואה דבר שיש עליו בחוק, מעשה, פעולה, שיש עליה בחוק 20 שנות מאסר, ודאי שזה הרבה יותר חמור מפעולה, מעשה אסור, שהעונש עליו הוא חודשיים מאסר, או עבודות שירות. שאלתי אותו, האם אתה יודע, אותו אלוקים שברא אותך וברא אותי, ורצונו להטיב לנו, את תכלית הבריאה להטיב לנבראים, כמו שאומר הזוהר, מה הוא אומר בתורה לגבי גונב? אתה אמרת, אתה טוב לכולם, לא גונב, לא רוצח, הוא הכניס את המילים האלה בתוך הדברים שלו. איך הוא מתייחס לאדם שגונב? מה העונש שהוא מקבל? ואיך הוא מתייחס לחילול שבת? אז הוא אומר לי, מה העונש לגנב בתורה אני לא יודע, אבל על שבת אני יודע שכתוב מות יומת. יש פסוק בתורה, ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם, מחלליה מות יומת. אמרתי לו, אז לגבי גנב אני אומר לך מה שכתוב. כתוב שהגונב ישלם שניים. מה זה שניים? כפול. הוא פרץ כספת, גנב 100,000 דולר, כשתופסים אותו, על פי ההלכה, צריך לשלם 200,000 דולר. היום לא פעם לוקחים גנב קטן, מכניסים אותו לכלא, מסרדין הוא הופך ללוויתן. יוצא משם, שואלים אותו, מה אתה עושה כאן? מספר, על זה, בוא, שיטות, עניינים. יוצא משהו אחר, אני כך שומע מאנשים שעברו את החוויות האלה. התורה אומרת שיש מהלך אחר. שניים ישלם. גנב 100,000 דולר, תפסו אותו, ישלם 200,000 דולר. למה? א', שירגיש את הכאב של להוציא מהכיס. הרי הבעיה של הגנב, שהוא חסר רגישות, איזו תחושה קשה תהיה לנגנב כשהוא יגלה את הבית הפרוץ ואת כל המהפכה ואת מה שנעלם לו. כמה זה כואב, אדם חסך 100,000 דולר, רצה לקנות בית, רצה לחתן את הילדים שלו, וזה לא משנה אם זה 100,000 או שקל. גנבת, באותה מידה של הכאב שגרמת לו, תשלם לו כפל. תרגיש מה פירוש להוציא מהכיס סכום כזה. מלבד זאת, אתה גם מפצה אותו. פתחת כספת, ראה שגנבו, כמעט קיבל את כף לב. תפצה אותו. ישלם כפל. אמרתי לו, אז בוא נתבונן לרגע. על הגנב, אלוקים אומר שישלם כפל. ואילו על מחלל השבת, לא שייך היום, היום אין בדין ולא סנדרין, וגם אז לא היה מצוי שמוציאים להורג על חילול שבת, כי יש הרבה תנאים עד שהיו מוציאים להורג. אבל זה אומר שאלוקים מתייחס לשבת בצורה רצינית. הרבה יותר מגנב, לא שמותר לגנוב, אבל זה הרבה יותר גרוע. למה זה כך? בוא נתבונן למה זה כך. מדוע אלוקים שברא את הבריאה כדי להטיב, נתן עונש חמור כל כך, ובהלכה כתוב שאדם שמחלל שבת ינו יין נסך. אם הוא מוזג יין,
זה כמו שגוי מזג יין, שאסור לשתות את היין הזה. אלא אם כן, היין הזה מבושל, היום רוב היקבים מבשלים את היין הזה, יותר פשוט. למה זה כל כך חמור? בוא ננסה להבין. לפי היסוד שראינו קודם, הדברים מובהרים. למה בעצם אלוקים ציווה על השבת? מה תמון כאן? מדוע על מי שלא הניח תפילין לא כתובים דברים חמורים כאלה? אלוקים אומר, אות היא בני ובין בני ישראל, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. זה הסימן בינינו, שמי שמאמין בי שבראתי את העולם, איך הוא יוכיח את הדבר? על ידי שכמו שאני שבתתי ממלכה ביום השביעי, גם הוא ישבות ממלכה ביום השביעי. נמצא שאם האדם מחלל שבת, הוא דומה לכופר. זאת אומרת שהוא נוגע כאן בנקודה הכי רגישה של היהדות. לכן ההתייחסות כל כך חמורה לשבת. למה זה דומה? נתאר לעצמנו, מלך שנותן הוראה, כל מי שמכיר בי כמלך, הוא לא יודע, אולי יש אזרחים במדינה שמורדים בו, אז הוא אומר, מי שמכיר בי כמלך, שיבצע פעולה כזו ויביא לי אליי לארמון את אותו דבר. כל האזרחים מתארגנים, עושים, מביאים, לא מסובך מדי, אפשר לעשות את זה. והנה אדם אחד, שם פס, לא עושה את זה. שואלים אותו, אבל המלך אמר, שמי שמכיר בו כמלך שיעשה. ואם לא, אתה תחשב כמורד במלכות. בסדר, אני מורד. לא אכפת לי. כשאחר כך תופסים את האדם הזה ומענישים אותו כמורד במלכות, יכול לעמוד אחד מהצד ולומר, אני לא מבין את המדינה הזו. במדינה הזו, מי שלא עושה פעולה כזו, הורגים אותו? מה התשובה? לא זה העניין של הפעולה. אחרי שהמלך הכריז, שזה המודד, שמי שמכיר בי כמלך שיעשה את זה, אדם שהוא נכנע למלך, אדם שרואה את המלך כמלך, הוא מכיר בו כמלך, הוא מתנהג בהתאם לאותה הוראה. כמובן שהמשל הזה הוא חיוור ביחס לנמשל, כי בשבת מקופלים רבדים רוחניים, יש כאן הטבה לאדם עצמו, דיברנו אנחנו בעיקר על הממד של העולם הזה, יש את הממד הרוחני של העולם הבא, שחכמי הקבלה מציינים, למה בשבת לא מניחים תפילין? על התפילין כתוב, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתוטפות בין עיניך. ראינו קודם שהמילה את זה מאלף עד תף. המילה אות יש בה באמצע את וו החיבור. הוו על פי סוד האותיות זה הכוח שמחבר בעולם הזה. כל אות יש לה כוח רוחני שזה יסוד בבריאה מושתת עליו. כוח החיבור, אם אפשר להדביק, אפשר לחבר, אפשר לתפור. כל החיבורים, בני זוג, חיבורים רוחניים, גשמיים, כל החיבורים שייכים לאות וו. לכן הוו בתחביר העברי נקראת וו החיבור, אתה ואני. הצורה של האות וו כמו הוו שמתחבר לקיר. והוו באמת זה דבר שמתחבר. גם המספר של הוו, שזה שש, שייך לחומר, זה היסוד של המורכבות, של החיבור שיש. הרבה סודות יש באות וו. מה מחבר בין האלף, האחד, הבורא, לבין הכי למטה האדם? אות היא בני ובין בני ישראל. וקשרתם לאות על ידיך. המילה אות מופיעה בשני הדברים האלה. ביום חול, כשאדם מניח תפילין, יש הרצאה שלמה בנושא הזה של התפילין, זה לא הזמן להיכנס, אבל נאמר בקצרה, שהמקובלים אומרים, העולם החומרי הוא לא קיים לבדו. אדרבה, הוא הקטן ביותר. יש מעליו, מקיפים אותו, ארבע עולמות רוחניים. זאת אומרת, עוד שלושה. ארבע עולמות אביה, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. כל הגלקסיות והכוכבים זה שייך לעולם העשייה. ויש עולמות רוחניים יותר. כל העולמות הרוחניים מחוברים לאור האין סוף, מקבלים ממנו שפע רוחני. ארבע העולמות האלה מכוונים כנגד ארבע אותיות הוויה. שם השם, יוד, באות יוד נברא עולם האצילות. האות ה' הראשונה, בה נברא עולם הבריאה. האות וו, בה נברא עולם היצירה, זה הוו שוב מחבר בין העולמות הרוחניים, לבין עולם העשייה, שזה כל הגלקסיות והכוכבים, זה ההא האחרונה. מה מחבר את כל העולמות עם אור האין סוף? יש עוד איזה עולם רוחני גבוה יותר שנקרא בשם אק. באותיות, איפה נמצא העולם הרוחני הזה? קוצו של יוד. ליוד, כשכותבים בספר תורה יוד, בלשון הקודש, יש בליטה קטנה למעלה.
זה עולם שלם שמחבר את כל העולמות הרוחניים עם עולם המעשה לבין אור האינסוף. זה החיבור. האדם שהוא בצלם אלוקים מכמה בחינות, יש בו את שם הוויה. לא שהקדוש ברוך יש לו צורה שלנו, אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. לא שייך לייחס לו צורה. הרמב״ם כותב בצלם אלוקים, הכוונה דומה לאלוקים ביכולת הבחירה. המקובלים מסבירים שהעולמות רוחניים בנויים במבנה גוף אדם, שגם זה שייך לעיקרון, למשל של הבצלם אלוקים. באדם יש את ארבע אותיות הוויה. אם נראה את הראש מהצד, מה הצורה של הראש עם הצוואר? איזה אות? יוד. החלק העיקרי של הידיים זה האצבעות. חמש אצבעות, ה' וה'. הגוף עצמו, כשהרגליים צמודות, ו'. נמצא שיש לנו יוד, פעמיים ה' וו'. שם הוויה. מה מחבר את האדם לאור האין סוף, לבורא עולם, לקבל שפע רוחני? חיות לנשמה? קוצו של יוד, הבליטה שכאן, אבל אין לנו בליטה. מה שמים כאן? תפילין. אות היא, שם על התפילין כתוב, וקשרתם לאות על ידיך ויהיו לתוטפות בין עיניך. זה מאיר את הלב, מקום הרגשות, והחלק העליון מאיר את הנשמה ששוכנת במוח, וכל זה חיבור לאור האין סוף. למה בשבת לא צריך את זה? אגב, כתוב שנשים פטורות מכך, מכיוון שהנשים יותר רוחניות, על פי הקבלה, הנשים יותר רוחניות, אפשר להרגיש את זה גם, והן לא זקוקות לכל המצוות כדי להגיע לשלמות הרוחנית כמו הגבר. להגיע לשלמות רוחנית, הגבר צריך הרבה מצוות. הנשים חייבות רק במצוות לא תעשה שבתורה, כמו לא תעשה כל מלאכה, וחייבות במצוות עשה שלא תלויות בזמן, כמו ברכת המזון, דברים כאלה. אבל מצווה שתלויה בזמן, אישה פטורה. וקשרתם לאות על ידיך זה ביום חול. בשבת לא מניחים תפילין, למה? אומר הרמח"ל, תדע לך שהרוחניות של השבת, אות היא בני ובין בני ישראל, זה דרגה יותר גבוהה מהתפילין. האות הזה מקשר בין האדם לבין בורא עולם בשבת, עד שהתפילין חברות, לא צריך את התפילין בשבת. לכן לא מניחים תפילין. ביום חול האדם מקבל הערה גדולה, יש צילומי הילה שמראים, מוכיחים את הדברים. עד כמה הרוחניות של האדם מתרוממת לגבהים אדירים שהם בלתי נתפסים. אפילו המדע מכיר בכך. מדע שאריק נווה, מרצה לפיזיקה, שעשה מחקר בעניין הזה, הראה לי את הצילומים, זה דבר מדהים. השבת גבוהה עוד יותר. לכן, כשהאדם מתבונן ורואה שאלוקים לא נתן לו את התורה ואת המצוות כדי להלחיץ אותו, כדי לחנוק אותו, אלא אדרבה, נתן לו מתנות. והמתנות האלה, כשהאדם משמר אותם, אף על פי שהן מגבילות, את זה תעשה, את זה אל תעשה, זה מותר, זה אסור, יש כאן גבולות, אבל זה מה שנותן לאדם את העונג והשמחה. האדם שחושב, אם אני עושה קצת כבד, אם אני אעשה את הכל, אני אתמוטט, למה הוא דומה? ניתן לאדם שיסחב חבית של מים על הכתף. כמה הוא יוכל ללכת עם זה? חבית, 50 ליטר מים. כל אחד לפי עניינו. אבל בשלב מסוים, זהו, כבד עליי, יוריד. לעומת זאת, אותו אדם, ניתן לו שיצלול שם בחוף האלמוגים, במקום הכי יפה. הוא צולל, נשאל אותו, תגיד לי, יש עליך כעת טונות של מים, לא כבד עליך? הוא אומר לו, תענוג. הוא צולל עוד, יש עליו משקל יותר גדול של מים, ואתה מזדעזע. שאל אותו בנייד אם הוא יצליח לדבר שם, תגיד לי, אתה לא מתמוטט? הוא אומר, על מה אתה מדבר? נכנסתי יותר לעומק, יותר תענוג. פתאום אני מגלה אלמוגים, דגים צבעוניים, איזה יופי. אתה בחוץ מסכן שם, בוא תראה מה קורה כאן. נשאל אותו, אבל בחוץ, חבית של מים לא יכלת לסחוב. איך טונות של מים? והכל בסדר, אתה עוד נהנה. מה התשובה? התשובה פשוטה. מי שנמצא מחוץ למים ומנסה לסחוב על הגב, כבד עליו. אם הוא צולל בתוך המים, הוא לא קרוע בין עולמות. הוא יודע, זה אני, אלה החיים שלי, טוב לי כאן. אז לא רק שהוא נהנה. הוא מגלה את היופי, הוא מגלה את ההוד. זה סוד הקסם שרואים אצל אותם אנשים. אני לא מדבר עכשיו שאדם צריך להתחיל להתלבש כמו בבסלי, לגדל זקן עד הרצפה כדי להתחיל לשמור שבת. אדם יכול להיראות כמו שהוא נראה, אבל מתקדם מבחינה רוחנית. הוא יודע שזוהי מתנה טובה שאלוקים נתן לנו. ובאמת, מעניין מאוד, מצוות השבת זוהי המצווה היחידה שלפני שקיבלנו אותה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה,
מתנה טובה יש לי בבית גנזי, ושבת שמה, לך ועוד ים. מה פשר ההקדמה הזו? בלי ההקדמה, הרי את כל המצוות משה הודיע לעם ישראל. הוא אומר לו, מתנה טובה יש לי בבית גנזי, ושבת שמה, לך ועוד ים. מה הוא צריך להודיע כאן יותר משאר המצוות? מה פשר ההקדמה הזו? מתנה טובה יש לי בבית גנזי. היה מעשה אמיתי שעל פי זה הסבירו את דברי חז"ל. היה תלמיד חכם אחד, צדיק גדול, שהוא יושב ועוסק בתורה, ואשתו, צורכי הפרנסה של הבית, הייתה מוכרת תכשיטים. יום אחד רכשה הרבה תכשיטים כדי שתוכל למכור. לא היו מזומנים בבית. יצאה גם לשוק עם הארנק היחיד שהיה עם הכסף, והנה נכנס עני. והוא אומר לרב, הוא יודע שהרב הזה אדם נדיב שנותן צדקה, אומר לו, כבוד הרב, אין לי כסף לארוחת צהריים לילדים. הילדים רעבים בבית, אם הרב לא יעזור לי, אני לא יודע מה לעשות. והרב מכיר אותו שבאמת זה המצב, לא נוכל. אמר לו, רק רגע, אני אחפש, פתח את המגירות, אין כסף. אבל רואה, מגשים מגשים של תכשיטים. שלף משם טבעת אחת, נתן לו, אמר לו, אני לא מבין הרבה בתכשיטים, אבל נראה לי שזה שווה לפחות את ה-40-50 שקל, תקנה לך משהו. לקח את זה, הלך. הוא יצא, 3 דקות, הרבנית נכנסת. והיא קולטת שבמגש ששם מונחים הטבעות הכי יקרות, זהב, יהלומים, חסרה טבעת. היא שואלת את בעלה, היה כאן מישהו, מישהו קנה, קרה משהו? אמר לה, בא איזה אני, מסכן, נתתי לו שיקנה ארוחת צהריים. היא אמרה לו, אז למה טבעת ששווה 10,000 דולר? יש פה טבעות ששוות כמה עשרות שקלים. היית נותן לו טבעת כזו. הוא אומר לזה, שווה כמה עשרות. טוב שאמרת לי. תכף זינק מהמקום, הוריד את המעיל שלו מהקולב, שם את הכובע, פתח בריצה, רץ ברחוב, קולט את העני שם. התחיל לצעוק לו. תמתין, תמתין. זה מסובב את הראש, ראה את הרב רודף אחריו, והוא קלט שהטבעת הזו יקרה. הרים את הרגליים, פתח במנוסה. הרב רודף אחריו והוא רץ. הרב אומר לו, תמתין. והוא צועק לו, זהו, הרב נתן לי, זה כבר שלי, אי אפשר להתחרט. אומר לו הרב, אני לא רוצה להתחרט, תמתין, רוצה להגיד לך משהו. טוב, שמע את זה, עצר. ניגש אליו הרב, כולו מתנשף. הוא אומר לו, רציתי לומר לך, נודע לי שהטבעת הזו יקרה, שווה הרבה אלפי דולרים. אל תמכור אותה ב-50 שקל. תמכור את זה במחיר האמיתי, זה מה שרציתי להגיד לך. כל טוב, שלום. חזר הביתה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, דווקא על השבת, מתנה טובה יש לי בבית גנזי. יש לי מתנה טובה מיוחדת. הרי צריך להבין, מלך, מה הוא שם בבית הגנזים שלו? את הדברים הכי יקרים. אוצר של אלוקים, על דרך המשל, זה אומר, הדברים הכי יקרים שיש לי. הוא אומר לו, יש לי מתנה טובה, ושבת שמה, ואני מבקש לתנה לישראל, לך והודיעם. מה לך והודיעם? את כל המצוות הוא הודיע. לך והודיעם את ההקדמה שאמרתי לך, שזוהי מתנה טובה, שלא ימכרו אותה בזול. מכיוון שהשבת, מי שלא מעמיק בה, ואנחנו כאן נגענו בקצה המזלג רק ביופי של השבת, מי שחווה את השבת בשלמות כראוי, אז הוא באמת מרגיש שיתנו לו $1,000,000, הוא לא יחליף את השבת הזו. אז הוא מרגיש מה זה שבת. אבל בתחילה זה עלול להטעות. שלא ימכרו את זה בזול, בנסיעה לים, בטלוויזיה, בחדשות, בטלפון, בפלאפון, שלא ימכרו אותה בזול. כי האדם מרגיש, תשמע, אני מתענג, זה התענוג שלי בשבת. כי אתה לא מבין את התחליף, אתה לא יודע מה יש, עוד לא חווית את זה. אם תיקח את החוויה האמיתית, אתה תגלה שים אפשר גם ביום חול. ולנסוע לחרמון בשבת ולבוא הביתה, כמו שסיפר לי מישהו, שהפקיד שלידו בא ביום ראשון, נפל על הכיסא, אומר לו, באתי לנוח. אומר לו, מה לנוח? אתמול היה שבת. אומר לו, כן, היינו נסענו לחרמון, נתקענו בפקק, זה, באתי לנוח. יום ראשון הוא בא לעבודה כדי לנוח. לא בזה נמדד העונג שבת. יש עונג שבת ברמה רוחנית, ברמה אחרת לחלוטין. כשהאדם חווה אותה, אז הוא מרגיש את המתנה הטובה, הוא יודע שבשבת נמצא המפתח לברכה, לפרנסה טובה, ולא שלא תמצאו יוצאי דופן, ודאי שאפשר למצוא יוצאי דופן. הרי חכמי הקבלה מציינים למה דברים שנאמרו עלינו עליהם דברים ברורים, הם נכונים רק ברוב המקרים ולא בכל המקרים. יש יוצאי דופן. כתוב למשל, אדם שמזלזל בנטילת ידיים לסעודה, הרי לפני שאוכלים סעודה,
לחם צריך ליטול 3 פעמים על כל יד. כשקמים בבוקר צריך לסירוגין. גם 6 פעמים, אבל לסירוגין. אז הדבר הזה של הסגולה לעשירות נאמר דווקא על נטילת ידיים לסעודה. בבוקר זה עניין אחר. אבל לפני סעודה, כשאדם נוטל ידיים בשפע, לא צריך להגזים את כל הכינרת, אבל שפע של מים לא מקמץ, אז זה סגולה לעשירות. זלזול בנטילת ידיים מביא לעניות. ראשי תיבות, על נטילת ידיים, אני. אם מזלזל בזה, יכול לבוא לעניות. מקפיד על זה, בא לידי עשירות. או אדם שלוקח לחם ומשליך אותו להשפע, בלי לעטוף אותו לפני כן, זה גם מביא לעניות. אפילו לחם שנשאר, חתיכות לחם וכדומה, אפשר לשים את זה בסקית ניילון, ואחר כך להשליך להשפע. אבל אם הוא מבזה את הלחם, דורך הלחם, מזלזל בלחם, זה גם מביא לעניות. אדם שנותן מעשר כספים מהרווחים שלו, מעשר נותן לצדקה, לכאורה הוא מצמצם. כבר כתוב, עשר בשביל שתתעשר. ורואים דברים נפלאים. אנשים עושים, מקפידים על הדברים, ואתה רואה שהסגולה עובדת. אבל זה עובד ברוב המקרים, לא בכל המקרים. למה לא בכל המקרים? אומרים חכמי הקבלה כך, אלוקים ברא את האדם עם בחירה. אם זה היה עובד בכל המקרים, לא הייתה בחירה לאדם. אם היית יודע שמי שאוכל דבר שאסור באכילה, קורה לו משהו. קבוע. לא חי יותר. אלוקים יכל לעשות את זה. יכל לברוא את העולם בצורה כזו. מי שעובר על רצון מי שברא אותו, מתפוצץ במקום. הייתה בעיה לאלוקים לעשות את זה? יכל לעשות. אבל למה הוא לא עשה? כי אם כך, אם זה היה המצב, לא הייתה בחירה. ואלוקים רוצה שאדם יבחר נגד היצר, כדי שיקבל את שכרו בזכות ולא בחסד. זוהי תכלית הבריאה, אומר הזוהר. לכן, רואים בחוש מצד אחד שהשבת היא מקור הברכה, אדם עובד בשבת או לא שומר שבת, ורואה, פתאום כסף הולך על זה והולך על זה, והאחר ששומר שבת יש לו ברכה בכסף. מה פירוש המילה ברכה? אמרנו בלשון הקודש, לכל מילה יש משמעות. השורש של המילה ברכה, בית רש כף. מעניין שגם המילה בכור, השורש בית כף רש. ההבדל רק בסדר. למה? שלושת האותיות האלה, בית כף רש, אלה שלושת האותיות היחידות שכל אחת כפולה מזו שלפניה. בית 2, כף 20, רש 200. הבית כפולה מהאלף, שזה 1. הכף כפולה מהיוד שלפניה, שזה 10. הרש כפולה מהקוף, שזה 100. זה ריבוי, מה זה ברכה? שפע, זה ריבוי. מה הקשר לבכור? אז זה אפשר לומר, מי שנולד לו בכור, אז זה ברכה. אבל כל ילד זה ברכה. כל ילד זה שמחה. מי שזוכה לשבעה, 8, 10 ילדים, רואה כמה עושר וססון ושמחה יש בבית. דבר בדוק ומנוסה, שולחן השבת באווירה כזו, דבר נפלא. היום קצת עיוותו את המושגים, את ההסתכלות הנכונה. אנשים מגיעים לגיל זקנה, קושי יש להם ממי להיות. אבל ככה, בניך כשתילה זיתים סביב לשולחניך. זוכים לנכדים, לנינים, לשמחת חיים, אורך ימים ושנות חיים. זה רמה אחרת. אבל היום הכניסו אווירה לא כזו משום מה. מי שחי את זה מרגיש כמה זה טוב. בהתחלה זה קשה. מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת. אם כי נשים מעידות שבדרך כלל שלושת הילדים הראשונים והילד הרביעי זה עיקר הקושי. כשיש ילד חמישי כבר אין הרבה הבדל. שישי כבר אין הרבה הבדל. כבר הגדולות מתחילות לעזור, הגדולים עוזרים, 7, 8, כבר לא מרגישים הרבה הבדל. יש שמחה בבית, יש אווירה טובה, יש קו חינוכי, כל הבית נכנס, גם הילדים בינם לבין עצמם, יש את האווירה שהם יוצרים, הם נבנים טוב יותר, חברה, בריאות. יש משפחות שדווקא הילד השביעי, הוא הפך להיות המאור של המשפחה. יש מצביעים, מצביעים פה במדינה, שכל האחים הגדולים שלהם, 6, 7 אחים גדולים, לא יצא מהם משהו מיוחד. ודווקא האחרון מציל את עם ישראל בכל מיני מצבים. יש גדולי עולם שדווקא הילדים האחרונים. יש הורים שלעת זקנה, בזמנים הכי קשים, דווקא הילד השמיני שרצו להפיל אותו ובמקרה הוא נשאר, הוא זה שמסייע להם, אני מכיר עדויות כאלה, הוא זה שהוא המשענת של ההורים לעת זקנה. ואז הם קולטים מה הם עשו, מה היו עלולים לעשות. אבל מה לעשות, היום יש אווירה קצת שונה, נקווה שהיא תלך ותשתפר ותתעדן. עם ישראל גם זקוק לריבוי הילודה, עם הדמוגרפיה של אויבי ישראל, המצב בכלל לא פשוט. מדברים שתוך 20 שנה, אם לא יהיה שינוי אצלנו, יהיה רוב גדול לצד השני. את כל המאבק הפלסטיני זה רק על ה-20 שנה האלה. אבל אחר כך הם אוטומטית כבר יהיו רוב, שזה דבר שהוא לא פשוט בכלל, צריך לתת את הדעת. אם אנחנו לא נדאג לעצמנו, מי ידאג לעם ישראל? זה תפקיד שמוטל עלינו, כל אחד צריך להשתדל
עד כמה שכוחו מגיע וידו משגת. אומר הקדוש ברוך הוא, מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה. תודיע לעם ישראל שלא ימכרו אותה בזול. כי באמת כשבוחנים אותה בעומק, אז רואים את השלווה, את הרוגע, את קשרי המשפחה, את הגיבוש המשפחתי. לא כמו שיש בתים שהבעל מגיע הביתה, כבר לוחץ על השלט, עובר למסע, אשתו בקושי יכולה לדבר איתו, עד שהוא סוגר, הוא כבר צריך ללכת לישון, הוא עייף. איפה יש את הזמן הזה לשבת יחד, לדבר? אלן, אל תגיד לי, גם לי אין כוח. למה כוח? אין לי כוח, אני גם עובד כל היום על הכביסות, כל היום עם הילדים, אתה חוזר לי שעתיים מאוחר הביתה, מה זה צריך להיות? לא, הגישו איזה פעם, אמרתי, התקשרתי אליך באמצע, אמרתי לך. נו, אבל אני, אי אפשר להסתדר ככה לבד כל היום עם הילדים. הלו, דקה רגע, דוד, מתי? עכשיו שבע ועשרה, נו. אוף. מתי? שמונה ורבע? אין סיכוי. מכבי נגד מי? אין סיכוי, תגיד לא אין סיכוי. סלוניקי? טוב. לא מתבייש. אני אצלך בשמונה ורבע, אחי. אתה לא מתבייש? יאללה, להתראות. מה קרה? אני לא מאמינה, מה זה היה השיחה הזאת? שיחה מסלוניקי. מסלוניקי. לאן אתה הולך? לדוד, סתם, החבר'ה נפגשים, נו. יאללה, בואי תקתק, מתחיל להיות מוכן, נו, יאללה. מה הבעיה? מה יש היה פה? מה זה עוד הניירות האלה? אני בשוק עכשיו, אני לא מבינה, אתה הולך לראות עכשיו משחק כדורגל? עוד שעה. שעה, כל היום לא היית פה, עכשיו שבע, בשמונה אתה הולך אליו, יש לנו שעה של אבא בבית. שעה? מה את רוצה? אנחנו צריכים אותך בבית קצת. טוב, אז מה יש עוד לעשות? מחקרים מצביעים על כך שבישראל, במשפחה ממוצעת, כמה זמן הורה מדבר עם הילד מתוך 24 שעות? 15 דקות. הילד שומע את ההורה מדבר איתו ישירות 15 דקות מתוך 24 שעות. והמבהיל יותר מכל, שמה הוא כבר שומע מההורים? עד שהם מדברים, מה הוא כבר שומע? תכין את הסנדוויץ', תלבש פיג'מה, ההסעה שלך עוד מעט תגיע, אתה תפסיד, שלא תאחר לבית הספר, תעשה כך, הוראות פקודות, זה הכל. אבל מסר, דיבור, שיחה, אחר כך לא מבינים למה כשילד מגיע לגיל ההתבגרות, הוא הופך להיות איזה נטע זר בבית. בא, עושה את שלו והולך. אומרים לו, תספר, מה קורה איתך? רוצים לתת לו עצות, הדרכה, הוא מתבלבל, הוא מסתבך, יש לו בעיות. נעול וסגור בפני ההורים. אם לא פתחנו ונפתחנו אליו כשהוא היה ילד, מה נצפה? שבגיל ההתבגרות הוא ייפתח אלינו? והורים כאובים. למה הוא מתייעץ עם החברים שלו? שהתייעץ איתי, הרי אני החבר הכי טוב שלו, אני חברה הכי טובה שלה. שידברו איתי. ניתן להם את העצה הטובה. והילד ננעל, הולך מתייעץ עם החברים שלו. אם בונים מגיל רך גיבוש משפחתי, שזה דבר נפלא סביב שולחן השבת, שיחה, דיבור, חוויות, צחוק, שירה ביחד, ברוגע, לא מתוך לחץ, זה צריך לנסוע, זה צריך להביא, זה צריך להדליק את ההוא, זה צריך... בונים את הבית מראש, בצורה נכונה. מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. כשטורחים בגיל צעיר, אחר כך נהנים בגיל מבוגר. וכך, מכל הבחינות, גם החינוך העצמי, שאדם לא כופה את עצמו על הסביבה במשך 24 שעות, לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. תודה רבה וערב טוב.